זכיתם עכשיו לשמוע את דור העתיד של הדרשנים בעם ישראל, בעזרת השם, שעוד יכבוש בקרוב את כל הארץ וכל העולם. יש כמה כאלה בעולם, בעזרת השם, שהם דור ההמשך, והם ימשיכו את מה שאנחנו המזדקנים כבר. אנחנו כבר מזדקנים אחרי הרבה שנים. הם ייקחו את השרביט של עולם התשובה, שהשיעור הזה יהיה בעזרת השם לרפואת רן בן בנישתי בן ברכה ועידן בן שושנה שבתאי. לפעמים אדם מתגלגל לעולם ובגיל צעיר הוא לוקה במחלה נוראית, ועל ידי זה שמתפרסם בקהילה או בארץ שהבחור או הבחורה האלה לקו במחלה, זה גורם להרבה חברים, מכרים, שכנים, קרובי משפחה להתחיל להתעורר ולבוא לשיעורי תורה ולקחת על עצמם כל מיני קבלות בשביל אותו אחד. ואנשים לא יודעים שכל הסיבה שהקדוש ברוך הוא עשה את הדבר הזה, כי לפעמים אדם מגיע לשמיים לבית דין של מעלה והיה צדיק גמור, צדיק גמור, אבל היה לו רק מגרעה אחת, הוא לא זיכה את הרבים בגלגול הקודם מספיק, ואז הקדוש ברוך הוא מגלגל אותו ונותן לו, לא עלינו, את המחלה הזאת, ובתוך המחלה הוא מזכה אלפים שהתקרבו להשם. ויש כאלה שאחרי שהיו חולים, הגיעו לגן עדן ויושבים הרמב״ם ומשה רבנו ושמחים וטובי לב, בזמן שכולם בוכים, הם אומרים, מה, על מה אתם בוכים? זכיתי שני עולמות, גם להציל אלפים וגם להיות במקום הכי גבוה. זוכים לזכות הרבים בחייהם, ואפילו אחרי שעוברים מן העולם, והרי כולנו באיזשהו שלב נעבור לעולם הבא, שאלה לאן נעבור, שזה עיקר העניין שאני כל הזמן צועק, שאני אומר לאנשים, מה אתה פוחד? אל תפחד מה יהיה, תפחד לאן תלך. אם תלך גיל 60, 50, 70, 80, 120, יש נפקמינה? שאלה לאן הולכים. וזה, יש אדם קונה עולמו ברגע אחד, תדעו לכם את זה. רגע אחד זכית לחיי הנצח. גם אמא שהבן שלה עולה על האוטובוס ונוסע לישיבה רחוקה, מתי תראו אותו, עוד אני יודע מה, שישה חודשים, שנה, לאמריקה, עולה על המטוס, כולה דמעות, היא יודעת שהוא הלך לישיבה הכי טובה בעולם עכשיו, הוא הולך ללמוד, הוא עם הצדיקים, ראש ישיבה קדוש, אז היא בוכה, מה יש לבכות? הוא הלך למקום מצוין, מה את בוכה? היא לא בוכה עליו, היא בוכה על עצמה, מה אדם בוכה? אבל תמיד בסוף, באיזושהי צורה, אדם על עצמו בוכה. כמו שהגמרא אומרת, שאביי עקב אחרי זוג, בחור ובחורה, הוא היה בטוח שהם יעשו חס ושלום עבירה, כי מה, גיל שהיצר הרע בוער בו, ומה קרה? הם לא עשו עבירה, ברוך השם. ואחרי כל זה, הוא בעצמו התחיל לבכות. אמרו לו, מה כבוד הרב, על מה בוכה? ברוך השם לא חטאו. אמר, אני בוכה על עצמי. כי הוא ידע, יש כלל בחיים. ככל שאדם יותר גדול מחברו, כך יצרו גדול ממנו. אנשים חושבים, זה החילוני עם העגיל והקוקו, עם הקעקועים. יש לו זנף סוס, מסתובב ארון בחוף הים. אז מילא עושה הרבה עבירות, מה אתה מצפה ממנו? תראה איך הוא מתנהג, תראה איך הוא מתלבש, תראה איך הוא מדבר, תראה איזה דברים הוא רואה, תראה באיזה שעה הוא קם בבוקר, תראה מה הוא מעשן, מה אתה מצפה ממנו? אתה מצפה ממנו שיהיה הרב עובדיה? עזוב, תהיה מציאותי, הלוואי שיניח תפילין, זה כבר נס. אבל הם לא יודעים שאותו חכם, לא משנה מי זה, יש לו יצר הרע לא פחות מאותו איציק בחוף הים. ההבדל היחיד של איציק בחוף הים, אין את הכלים להתמודד נגד היצר הרע שלו. ואותו חכם, יש לו את הנשק המתאים. זה כל ההבדל.
שני חיילים בקרב, אחד עם רובה והשני אין לו רובה. ואיך קוראים לרובה? תורה, אמונה, יראת שמיים. כתוב בתורה, כי מה השם אלוקיך שואל מעמך? מה אני מבקש ממך? מה אתה עושה ביג דיל? מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם להיראה את השם, אך הכל יראת שמיים אני רוצה ממך. מה זאת אומרת? מה זה יראת שמיים? הקדוש ברוך הוא מציג איזה כאילו זה עוגת קצפת. שילמת 20 דולר ויאללה, יום הולדת שמח. מה זאת אומרת? מה זה? כי מה השם אלוקיך שואל מעמך? כי אם. מה זה כי אם? למה יש את המילה אם בפסוק? מה היה צריך להיות כתוב? מה השם אלוקיך שואל מעמך? להירא את השם. ככה מדברים. מה זה כי אם? כי אם פירושו בעברית מודרנית רק דבר אחד. זהו. יראת שמיים. מזה הכל כבר יבוא. הרי כתוב, הלוואי ואותי עזבו, מי מדבר? הקדוש ברוך הוא. הלוואי ואותי עזבו, ואת תורתי שמרו, שמאור שבא, מחזירם למוטב. זאת אומרת, אומר לך הקדוש ברוך הוא, אם צריך לבחור ביני לבין התורה, תעזוב אותי או שתעזוב את התורה שלי, אני מוחל על כבודי, תעזוב אותי, אבל תבטיח שתמשיך ללמוד תורה כל יום, דיסק כל יום בדרך לעבודה, בדרך לאוניברסיטה, בדרך לכל, לאיפה שאתה רק הולך, כל הזמן תשמע דברי תורה, אני רגוע. למה? מאור שבא, יש בו אור רוחני, מאור שבא מחזירם למוטב. עכשיו שאני נכנסתי לפה, אחד הבחורים פה חיכה לי בחוץ ואומר לי, זוכר אותי ברעננה הייתי בלי כיפה? עכשיו אני עם כיפה, התחזקתי, אני כל הזמן שומע הרצאות, עוזר לאופיר בארגון וכו'. אז הוא אמר לי, אתה יודע איך, שמעתי לא מזמן הרצאה שריגשה אותי מאוד. סיפרת על איזה אחד באמריקה שבכוח, העלית אותו בכוח לישיבה, לא עזבת אותו עד שהוא לא הסכים. עכשיו הוא סיפר לי את זה, רק מה הוא לא ידע עד שאמרתי לו, שלפני חצי שעה הייתי ביהוד, הייתה לי הרצאה עכשיו ביהוד, מקדימה, לפני חצי שעה פגשתי את היהודי הזה אחרי 13 שנה, הוא נכנס אליי עכשיו לשיעור, יהודה אוחיון, הרב יהודה אוחיון מלמד בתלמוד תורה חרדי עדוק באלעד. מאיפה שהוצאתי אותו ולא עזבתי, אמרתי לו, אם אני עכשיו הולך, אני לא יודע מה יהיה על חיי הנצח שלך. לא, אני לא יכול היום לבוא לישיבה. פעם אחרת אני מבטיח. אמרתי לו, הרבה הבטיחו. איפה הם היום? עכשיו הברזל חם, אפשר לשנייה לכופף, מה יהיה מחר, מי יודע מה יהיה, צריך בולדוזר כדי לכופף אותו. לא, לא, אני לא יכול, אני מבטיח. עוד אמרתי לו, חביבי, תעלה עכשיו, נוסעים לישיבה, מלמד בתלמוד תורה, משפחה חרדית, ילדים צדיקים. לא זיהיתי אותו שהוא נכנס, אמרתי, זה נראה מוכר, הוא היה תלמיד שלי, הבאתי אותו לישיבה, לימדנו אותו גמרא א' ב', ראיתי אותו זקן, אמרתי, זה נראה יהודי חשוב. אומר לי, אני מלמד בתלמוד תורה, רבי, רבי, כבוד הרב. יש אדם קונה עולמו ברגע אחד, מתי אדון אוחיון קנה את עולמו? ברגע שהוא הסכים להיכנס למכונית ולעלות לישיבה. אם הוא לא היה עולה לישיבה, אני אומר לכם, הוא היה היום בחוף הים. גם כן עם זנף סוס. זה העולם. או שאתה איתי, או שאתה נגדי. לפעמים אין באמצע, יש כאלה לפעמים הם חצי חצי, רגל פה רגל שם כמו שאמר המשורר, אבל יש כאלה או שאתה איתי או שאתה נגדי. כתוב ישראל אז שבאומות, היהודים הם עזים עם עין, אז שבאומות. מה זאת אומרת? אז זה מה שנקרא בימינו פנאט, קיצוני. הוא פנאט, קיצוני. או שאתה מת עליו, או שאתה לא סובל אותו. יש אנשים שהם אנשי אמת, אוהבים מוסר.
כשהם שומעים דרשן בסגנון של הדרשנים שמדברים כאן היום, שמכניס לך את האמת ישר בפרצוף, בלי חוכמות, בלי ציפוי שוקולד, זה האמת חביבי, whether you like it or not, זה האמת, לא יעזור שום דבר, זה מה שכתוב בתורת השם, לא המצאות של כל מיני דרשנים שמסלפים, זה סתם שקרים הכל. יש אמת אחת והיא כתובה בכל העולם, בכל השפות, ושם כתוב, אם אתה לא איתי, תשלם מחיר יקר, זה מה שכתוב. וכל מי שמנסה ליפות את זה, אין לו זכות לצחוק על הרפורמים, כי זה בדיוק מה שהם עשו, ותראה לאן הם הגיעו, עד שהם מחתנים גבר עם גבר ויהודי עם נוצרית בתוך בית הכנסת, מגן דוד וצלב, חנוכיה ועץ השוח, כומר ואחד שקורא לעצמו רב, ומחתן אותו עם הגויה, אף על פי שבתורה לא צריך להגיד לכם מה כתוב על הדברים האלה, כן? שאדם מתחיל להתעבר מבחינה רוחנית, לאן הוא יגיע, איפה, מדרדר לשאול תחתית. יש אנשים אוהבי מוסר, עם כל הכאב שבדבר, הרי זה כואב לשמוע על עצמך שאתה עצלן, שאתה גאפתן, שאתה כעסן, שאתה לא מתמיד, שאתה לא עקבי, כל מיני דברים שאדם שומע בדרשות, זה מציק לו. מצד שני, יש אנשים לא יכולים מילה אחת מוסר לשמוע. רק מתחיל הדרשן לדבר מילת מוסר, הם קמים בהפגנתיות ויוצאים. הם חושבים שהם חכמים. אני מבטיח לכם, כשיגיע יום האמת שלהם, הם יהרגו את עצמם, לא על העונשים שהם יקבלו, על אותה רגע הזה שהם קמו ולא שמעו מוסר. כי אם הם היו שומעים מוסר, הם לא היו גומרים איפה שהם יגמרו. ואני אומר לכם, פעם שאל איזה אחד את הרב בישיבה, שהרב דיבר על דוד בן גוריון. מכירים את דוד בן גוריון? הוא היה ראש הממשלה הראשון בארץ לפני שכולם פה נולדו, והוא היה עם בעל רקע קומוניסטי, הוא בא לכאן, היה בקיבוץ שדה בוקר וכו'. ויום אחד הרב דרש דרשה לפני משהו כמו 40 שנה, והוא אמר, כתוב במשפט של היהודי בשמיים, יש שלוש שאלות ראשונות שכולם שואלים אותם, אחר כך מתחילים להיכנס לפרטים אישיים, למה היית ככה ולמה עשית ככה ולמה אמרת ככה, אבל השאלות הראשונות לכולם אותו דבר. שאלה ראשונה, האם קבעת עיתים לתורה? שאלה שנייה, האם נסעת ונתת באמונה? שאלה שלישית, האם ציפית לגאולה, לישועה? חיכית למשיח כל יום. האם קבעת עיתים לתורה? לא שואלים אותך אם היית הרב עובדיה, שעמלת כל חייך בתורה, שלא סגרת את הספר באף הזדמנות, לא במטוס, לא באוטו, לא בהליקופטר, לא בכביש, באף מקום לא הסחת את דעתך מהתורה. לא שואלים אותך בכזאת דרגה. קודם כל שואלים מה שכל בור ועם הארץ חייב לעשות. לא רק גאון גדול, אפילו אחד שאין לו מוח הכי חריף. שאלה ראשונה, האם קבעת עיתים לתורה? תלמד מצידי סיפורי צדיקים, לפי הרמה שלך. תלמד הלכות פשוטות, מה מברכים, מה אומרים, איך עושים, איך מתפללים, גם זה תורה. אבל עיתים לתורה קבעת? שאלה ראשונה, אחר כך אם אתה חכם וחריף ובעל זיכרון ויש לך כוחות הנפש ואתה אדם שחי בצניעות ובקדושה ויש לך מידות טובות, ודאי שידונו אותך למה אתה לא הרב אלישיב, מה השאלה בכלל? יגידו לך, מה, אני הבאתי אותך לעולם להיות ביזנסמן? הבאתי אותך לעולם להיות עורך דין, להיות בעל חנות? איך לא חשבת שזה לא התפקיד שלך בעולם? ואת השני, אין שום בעיה שהוא בעל חנות, אין לו פוטנציאל להיות הרב אלישיב, הוא בעל חנות שקובע עיתים לתורה, כל אחד לפי יכולתו. אבל השאלה הראשונה, קודם כל את כולם שואלים, את הרב אלישיב ואת בן גוריון להבדיל. אז שאל התלמיד את הרב, סליחה, מה שייך לשאול את בן גוריון האם קבעת עיתים לתורה? הוא סלד מן התורה. קומוניזם פירושו אנטי אל, הם לא מאמינים לא באל, לא בדת, לא בכלום, לא רק ביהדות, גם נגד נצרות הם, נגד כל הדתות. אנחנו כולנו קומונה אחת,
אחד למען כולם וכולם למען אחד. זה קומוניזם. אז ממילא אין להם שום קשר לדת. אף על פי שתתפלו, חלק מהם יועדו יותר תורה ממה שדרשנים יודעים היום. אני אומר לכם, ידעו, ידעו, היו אנשי ספר, אמנם היו אפיקורסים, אמנם במידות שלהם, בהתנהגות היומיומית, לא היה בהם שום קדושה, אבל לקרוא ולהבין וללמוד, היה להם שכל. אדם יכול להיות בעל שכל חריף מאוד ולהיות אתאיסט גמור. רואה כל יום את האמת והכל עושה הפוך. אדם יכול להיות דוקטור גדול, כמו שאמר לי ידיד אחד שלי שהוא דוקטור גדול, עכשיו שהוא בא לשיעורים באמריקה. הוא אמר לי, בתור דוקטור, מנתח, דוקטור מנתח, דוקטור סביר קוראים לו, ישראלי, בניו יורק, מנתח, חזק. אומר לי, אני לא מבין, איך ייתכן שיש עמיתים שלי למקצוע, דוקטורים, שרואים מה זה גוף האדם בזמן הניתוחים, ולא רועדים מגודל החוכמה של היצירה הזאת שנקרא אדם. איך הם יכולים לחשוב שהדבר הזה סתם נוצר ושהוא סתם מתקיים לבד? רק מלראות את גוף האדם, הרי כתוב פסוק, מבשרי אחזה אלוה. רק מהגוף לבד אתה חייב לחזור בתשובה. רק מהגוף, עוד לפני ששמעת דרשה אחת, אתה רק למדת בשיעור ביולוגיה מה זה מוח, על המקום היית צריך להגיד מה רבו מעשיך השם, כולם בחוכמה עשית. השתגע. לא ייתכן כזה דבר. אומר לי הדוקטור, איך ייתכן? הבן אדם יש לו בחירה, יבחר כאן או כאן. אז שאל התלמיד את הרב, מה שייך אצל בן גוריון, לשאול אותו אם הוא קבע התאים לתורה. תשאל אותו למה נתת פקודה, תודה, למה נתת פקודה לרבין, לראות על היהודים המסכנים שבאו מאלטלנה שם, ירו, הרגו 16 יהודים מסכנים. זה תשאל אותו, למה נתת פקודה לרצוח יהודים? מה אתה שואל אותו אם הוא למד תורה עכשיו, אם ציפה לישועה, מה לו ולזה? לא מאמין בזה בכלל. ענה לו הרב, זה יסוד חשוב. אמר לו, זה בדיוק הנקודה. למה השאלה הזאת היא קבועה לכל יהודי? לא משנה מי. לא חשוב מה גודל החוכמה שלך וכמה כסף יש לך בחשבון בנק ובזה גיל היית בזמן הפטירה. כולם שאלה ראשונה היא נוגעת לכל יהודי ויהודי בעולם. האם קבעת עיתים לתורה? אומר לא, לא קבעתי עיתים לתורה. עיתים הכוונה זמנים ללמוד כל יום. אומר לו הרב, אם בן גוריון היה יושב וקובע עיתים לתורה קבוע, היה מתקיים בו דברי התורה, מאור שבא יחזירו למוטב. חשב אנחנו אומר, אתה יודע מה, אם אתה צריך לעזוב אותי או את התורה שלי, תעזוב אותי. בסדר, אל תתפלל יותר. אל תאריך אותי, אל תנשק מזוזה, בסדר. זה מה שאתה רוצה, בסדר. אבל תבטיח שתשאר ללמוד תורה. כל יום תבוא ללמוד. כל הזדמנות תכניס דיסק, תהיה קשור. אני כבר לא דואג. התורה זה כמו בומרנג, זה תמיד יחזיר אותך למקום שאתה צריך להיות בו. אבל אין לך תורה, מי יודע איפה תגמור? מי יודע איפה תגמור? זה לא רק עניין של אינטליגנציה, יש כאלה חושבים, טוב, זה עניין של אינטליגנציה, לא נכון. בן אדם יכול להיות סופר אינטליגנט, מדען, דוקטור גדול, ואין מפלצת יותר גדולה ממנו בעולם. מה הראיה? הנאצים עם אח שימם, אם היו רואים כלב נפצע קצת ברגל, היו בוכים על הכלב הארור הזה. מלטפים אותו, מטפלים בו, מביאים אותו, ואחרי שנייה היו לוקחים תינוק יהודי בן יומיים, שרק יצא מרחם אמו, ומכניסים אותו לתוך התנור וחונקים אותו בגז. ואומרים אחד לשני דנקנשן, שהוא מעביר לו את הילד, את הבייבי המסכן הזה, מכניס אותו לתנור, אומר לו תודה, לא שכחו אף פעם להגיד תודה עם מחשימם. מנומסים, ריקודי סלון, פפיונים, מפלצות הכי גדולות בשוק, הפושטק הכי גדול בשוק הוא פי מיליון יותר טוב עליהם, עדיף עליהם. בלי כל ההשכלה שלהם, בלי כל הבלוף ובלי המוצרט.
אבל יש לו לב, הוא בן אדם. ואלה רובוטים מהלכים על שתיים. זה מה שכתוב, רחמנה לי בבית, רחמנה, זה כשברוך הוא מחפש את הלב של האדם. מחפש את הלב שלך, של האדם. כל הזמן הלב שלך חייב להיות לב של בשר, שלא יהפך ללב של אבן. כתוב שאחד הברכות לעתיד לבוא, שהקשבחור אומר, אני אסיר את לב האבן שלכם, ואני אתן לכם במקומו לב של בשר. מה שמה הלב של בן אדם? כמובן שזה דימוי, משל. אין לב שהוא נהפך באמת לאבן, אבל מבחינת המושג, לב, אין הכוונה, לא סופה כלום, שום דבר לא נכנס, עיניים להם ולא יראו, אוזניים להם ולא ישמעו, מדברים אליו, מדברים לקיר, הוא אותם את עצמו, הוא לא פותח אפילו פתח, הרי כתוב, פתח לי פתח כפתחו של מחט, רק תחדור קצת מהאמת שלי אליך, אפילו בחריץ בגודל של מחט, תראה איך אני פותח לך כפתחו של אולם, כמו האולם הזה גדול, לעומת חור אחד קטן של מחט, אפתח לך כפתחו של אולם. פעם אחת, לפני נגיד 16-17 שנה בערך, אני הייתי מוסר שיעורים בברוקלין כל יום רביעי. היה מתחיל 9 בערב, ונגמר 5 בבוקר. ואחד בלילה עוד היו נכנסים חמולות של ישראלים שחזרו מהדיסקוטק במנהטן, שהם גרים בברוקלין, מי שמכיר קצת את האזור, מופיעים באחד בלילה, חלק כבר הלכו, מופיעים נגלה חדשה, כמו במאפייה, נכנס חלה, יצא, נכנס חדש מיד בצק, כן? אז ככה זה היה אור הבוקר. פעם אחת עשיתי שיעור, לא שם, מקום קרוב, מ8 בערב עד 7:30 בבוקר רצוף. והיו 50 חבר'ה, ככה צעירים, 25 מהם ישבו על הרצפה, נשענו על הקיר, כי לא היה כיסאות. זה היה בדירה. 12 שעות רצוף, שיצאתי כבר היה שמש. מי שמכיר את התנועה מברוקלין לכיוון מנהטן, שעתיים, קטע של 10 דקות, שעתיים, תנועה זוחלת, להגיע הביתה חזרה, היה אור יום, אלה לא הלכו לעבודה, שכחו מהעבודה בכלל. נשארו עד אור הבוקר. כמעט כולם חזרו בתשובה. אבל באותו שיעור של 9 בערב, יום אחד אני רואה, הופיעו 2, ישר הבנתי מאפיונרים. אבל אחד, כל הפנים שלו חתכים וצלקות, כל הגוף שלו קעקועים ושרירים. מה זה פנים מפחידות? איך אומרים, פני צלקת? כי שמו כן הוא. והיה לו קול כזה חזק. פעם ראשונה בחיים שלו נכנס לשיעור תורה. בסוף השיעור הוא בא אליי, שמרו מה זה סיפור, לבונו של עולם. אומר לי, אתה מכיר אותי? אני אומר לו, לא. אומר לי, אני כל שבוע היו מדפיסים עליי עיתון בארץ, העולם הזה. אתם מכירים את העיתון הזה או לא? הוא כבר הלך, עליו השלום כבר לפני 30 שנה. זה היה עיתון על המאפיונרים הכי גדולים בתולדות המדינה, על ראשי העולם התחתון, על הרוצחים, על הסוחרי סמים. זאת אומרת, הוא זכה בתואר המפוקפק שהיה עליו הכי הרבה כתבות בעיתון של הפשע. מה שאתה רק רוצה, רוצח, סוחר סמים, פרוטקשן, הכל. אומר לי, אני רוצה לשים ציצית. ככה, שיעור אחד בחיים שלו, אני רוצה לשים ציצית. אמרתי לו, טוב מאוד, תשים ציצית. אומר לי, אבל זה, הוא מראה לי את החבר שלו, איזה בלונדיני אחד, גם כן מפחיד, אבל בלי קעקועים וצלקות. הוא אומר לי, זה גם רוצה לשים ציצית. אבל שלא תעיז לתת לו ציצית, שמעת כבוד הרב? אז אני לא הבנתי, אמרתי, אולי הוא יצבן אותו או משהו. אמרתי לו, מה הבעיה, למה לא? אומר, זה אין לו אלוקים, שלא תיתן לו ציצית זה, זה אין לו נשמה לבן אדם הזה. אמרתי לו, מה זאת אומרת, כאילו? אומר לי, בוא אני אספר לך. אומר לי, אני בתקופה שהייתי חזק בפשע,
הוא מראה לי מהחלון מסעית, שני בלוקים משם, איפה שהמקום של השיעור, מראה לי מסעית. אומר לי, אתה רואה מכאן עד למסעית שם? כן. הייתי שם ככה שורה של קוקאין, כל השבוע הולך על ארבע, ככה הייתי. אני כמו חול. והיינו עושים כל מיני חיסולים. מספר לי, עכשיו אתה מתוודא בפניי, חופשי, בלי פחד בכלל. הוא מספר לי, פעם אחת קיבלנו חוזה על איזה אחד בפלורידה, אני והוא, ואנחנו הולכים לווילה שם, ואומרים לי, קומה שנייה, חדר אחרון במסדרון, זה ההורים, זה הבן אדם שצריכים לחסל. ואני והוא שמנו את הכובע גרב, תשמעו טוב מה זה הסיפור הזה. ואנחנו נכנסים, הולכים לכיוון המסדרון, אמצע הלילה, בשקט. פתאום יצא לנו ילד. ילד מהחדר יצא לנו במסדרון. אני ראיתי ילד, התחילו לראות לי הידיים. כנראה שמעו קולות או שיש להם הזעקה, לא יודע מה. האבא פתאום יצא גם במסדרון, הילד עומד שתי מטר לפני האבא, האבא עומד אחריו ושנינו עם הרובה. אני לא יכולתי לראות, אמרתי לא אכפת לי, אני מפסיד את העבודה. זה גמר עליו מחסנית ליד הבן שלו, אתה רוצה לשים לו ציצית? שלא תעיז לשים לו ציצית. הוא הסתכל עליי עכשיו ככה, הוא לא ציפה בחיים שלו שאני אענה לו את מה שעניתי לו. בכלל אימנתי אותו. אמרתי לו, אתה רואה את הנחמד הזה? אומר לי, מה? כן. אמרתי לו, בתורה כתוב שהוא יותר גרוע ממנו. אומר לי, מה? מה זה זה? אמרתי לו, בתורה למי נותנים עונש יותר חמור, לרוצח או למחלל שבת? אומר לי, לא יודע. אמרתי לו, תקרא בתורה. השם אמר, רוצח, אין יותר שפל ממנו. שפל, אדם שפל, הורג אנשים, כסף, לא כסף, מה זה משנה? שרוצח. לא צריכים להבין שזה אדם שפל. לפעמים רוצח, רוצח מתוך רגע של כעס, אחרי זה כל החיים הוא בוכה על זה. אם הוא היה יכול להחזיר את הגלגל אחורה, היה נותן את כל הבית שלו והכסף שלו כדי להחזיר את אותו אדם לחיים. תחרט על זה. רגע של עצבים. מי מאיתנו לא איבד שליטה לפחות פעם בחיים, שזה יכול היה להיגמר באסון? מי? אני ראיתי במו עיניי בחוף הים, ילד שאימא שלו לא נתנה לו חתיכת אבטיח, חטף לה את הסכין הגדולה והעיף אותה לתוך המים שהיה מוצף במתפללים, ככה, אף באוויר, ונחת בין שני אנשים, עוד מילימטר ימין, השמאל היה נכנס למישהו בלב או בראש, ואם זה היה קורה, החיים שלו נגמרו. זה לא קרה, והילד הזה בסוף חזר בתשובה. כחוט השערה, בין גן עדן לגיהנום, ההבדל הוא כחוט השערה. ואני אמרתי לו, נכון ש... רצח ומה שאתה מתאר עליו זה דבר שפל, אבל יש דבר שאנשים לא יודעים כמה הוא חמור, וזה חילול שבת. ואני, מאז שהוצאנו את הסרט שלנו על חילול שבת, שראו אותו מאות אלפים פה בארץ, מאות אלפים, לפני חצי שנה זה היה כבר עומד על 300 ומשהו אלף, אין לכם מושג כמה אלפים התחילו לשמור שבת רק מההלם, שהם לא ידעו מה זה, לא ידעו מה זה. אמרתי לעצמי, לא כואב הלב? אם מישהו היה אומר אז, לפני 30 שנה, את השיעור הזה, מראה לחילונים מה זה באמת לחלל שבת, כמה זה חמור בשמיים, כמה העונש על זה נורא, כמה הפסד הוא עצום, נצחי בעולם הבא, קורטים אותך מעם ישראל, לא מחשיבים אותך כיהודי, אתה יודע איזה בושה, אתה נכד של איזה רב קדוש, כולם פה זה נינים או צאצאים של איזה רב קדוש, שלא יהיה לכם אי הבנות, בין בת הספרדי, אשכנזי, תימני, זה לא משנה. אני ישבתי בוויכוח עם מושל מדינת ניו יורק, כל מדינת ניו יורק, לא רק ניו יורק סיטי, ניו יורק סיטי זה רק חמישה רובעים, כל מדינת ניו יורק, מעל 20 מיליון תושבים, תחת שלטונו הכלכלי, כל ה-FBI, משטרות, קבאש, כל הבתי ספר, כל היוניון, כל העובדים, הכל תחת שלטונו, יהיה להם כצ'ק, יהיה להם תקציב, לא יהיה להם. עכשיו הוא בא לשיעור שלי, התווכח איתי פרופסור להיסטוריה, אחרי שעה ויכוחים, נפגשנו כעבור 10 ימים לפגישה אחד על אחד, 3 שעות.
אחרי כל זה שהוא קיבל את ההלם של החיים שלו ואמר, אני לא ידעתי שאפשר להוכיח את התורה מבחינה מדעית, תמיד חשבתי שזה עניין של אמונה. אבל בסוף מה הוא אמר לי? סבא שלי היה חסיד סאטמר בהונגריה, והוא נשוי לגויה בן 68, אומר לי, אני מקרה אבוד, עכשיו הבנתי שכל הילדים שלי גויים, איפה אני אתחיל? איפה אני אתחיל? אחרי איזה שבוע הוא התקשר אליי, אמר לי רציתי לשמח אותך. אני אמרתי לו בזמן שנפגשנו בסוף, אני עם הידע שלי ואתה עם הקשרים שלך יכולים להציל תוך שנה את כל עם ישראל. חבר של המלכה אליזבת, חבר של שרון, חבר של פרס, חבר של כל הראשי ממשלות, חבר של וורן באפט, של ביל גייטס, נכנסים ויוצאים חברים, אותם מסיבות הם הולכים. אמרתי לו, אתה תביא כמה בעלי כסף שבמקום לתרום לכל מיני דברים שטותיים ייתנו כסף, נתחיל להשקיע, נציל את כל עם ישראל בתשובה. אתה רק תעשה את הקשרים, הם ייתנו את הכסף, אני אעשה את העבודה, נשקיע חזק בכל המדיה, נגיע לכל יהודי בעולם, זה עולה כסף, נגיע, לא חסר להם כסף, זה מיליארדרים, נציל את כל העולם, אתה תהיה מלך בעולם הבא. אבל כתוב בתורה, מגלגלים זכות לידי זכאי, מגלגלים חובה לידי חייב. גם אדם אין לו זכות, לא יעזור לו כלום. אפילו שהוא מבין מבחינה עסקית שזה כדאי לו, השטן כבר ידאג שהוא לא יזכה לעשות את זה. אחרי שבוע מטלפן לי, מה הוא אומר לי? אני רציתי לשמח אותך ולהגיד לך שאחרי 3 שנים שהמצעד, ה-March of the Living בפולין, יש מצעד כל שנה שהולכים לאושוויץ, מביאים לשם יהודים מכל העולם, מספסדים להם את הנסיעה. 3 שנים הם ביקשו ממני לעשות להם פאנדרייזינג, לאסוף להם תרומות, לא רציתי, אבל בעקבות השיחה איתך החלטתי לעזור להם, ואני הולך השנה לאסוף להם הרבה כסף. אני אמרתי בלב שלי, השתבח שמו, איך זה עובד, מדהים. אני הצעתי לו להשקיע את אותו כסף ביהלומים, הוא הולך להשקיע את זה בחול. לא שזה לא חשוב, בטח שזה חשוב שיהודים גם ידעו מה עשו באושוויץ, אבל זה יש בכל תוכנית, יש אלפי תוכניות שמראות את אושוויץ ומראים בהיסטוריה ולומדים את זה בבתי ספר, זה כבר כולם יודעים. יהיה לא יהיה, כולם יודעים, אין יהודי בעולם שלא יודע מזה, כולם יודעים. נכון שאתה בא לשם ואתה רואה בעיניים, אז זה קצת יותר משפיע. יש גם אנשים שהתחזקו משם וחזרו בתשובה, לא אומר שלא. אבל אתה משווה את זה לעשות 5 מיליון בעלי תשובה באותו כסף? זה אלפי דולרים לכל ילד, לכל נער ששולחים לשם. יום אחד הבן שלי נסע לשם עם הישיבה שלו, הוא היה לומד כאן בירושלים, ועם כמה חברים מהישיבה. יום אחד הוא חוזר הביתה מאמריקה, אומר לי, אבא בוא תראה, הבאנו נעל מאושוויץ. נעל של ילד יהודי קטן, נעל קטנה, ריח של עובש. אמרתי לו, איך הבאת את זה? אומר לי, הם גנבו את זה מאיתנו, אנחנו החזרנו. קרוב לשנה, פתאום אני רואה, נתפס מישהו באושוויץ, מנסה לגנוב נעל, קיבל 10 שנים מאסר בפולין. אני בא לבן שלי, אני אומר, לך תגיד הגומל. לך תגיד, לך כל החיים שלך תודה, תאר לך שהם תופסים אותך ואת החברים המטופשים שלך. עד היום יש לי את הנעל הזאת, שמתי אותה בתוך הסלון, ליד החנוכיה, נעל קטנה, שאני כל פעם מסתכל על זה, אני אומר, מי יודע מי זה היה הילד הזה? ילד שנכנס לתאי הגזים, הנעל שלו נשארה. אנחנו סנטימנטליים, שאנחנו נזכרים בדברים עצובים, בא לנו דמעות לעיניים, הכל נכון, הכל טוב ויפה, זה מראה שאתה אנושי מצוין. אבל מה זה שווה אם בדבר הכי חשוב אתה שם על הקדוש ברוך הוא פס יום יום כל רגע בחיים שלך? ביום הדין הקדוש ברוך הוא יגיד לך, חביבי, איך היו החיים שלך? די טובים, די טובים, אה? בית 3 מיליון דולר, וילה 3 קומות, משרתים, מכוניות, עסקים, כסף זרם לך מכל הכיוונים, 80 שנה היית בריא, בגיל 70 רצת לשחק טניס, אישה,
ילדים, שכל, טיולים לכל העולם. אף פעם לא קרה לך שום אסון, שום טרגדיה, שום כלום. 80 שנה נתתי לך חמצן וכסף ואוכל וכל מה שצריך. ומה עשית בתמורה? לקחת את הכל והשתמשת בזה נגדי. יעלה על הדעת כזו חוצפה? תאר לך שאתה בא עכשיו נותן לבן שלך סכין כדי שישתמש בזה לחתוך איזה סנדוויץ', הוא מכניס לך את זה בבטן. זה התודה. נתת לו עכשיו כסף, קנה בזה חול וזרק לך על הפנים. נתת לו מכונית, בא עם המכונית, ניסה לדרוס אותך. כמה זמן היית ממשיך לילד הזה לתת משהו? כמה? לא רק שלא היית נותן לו כלום, עוד היית קורא למשטרה ומכניס אותו ודואג שלא יצא משם לעולם. אחד כזה לא מגיע לו לחיות בכלל. אבל הקדוש ברוך הוא, תראו איזה רחמן וסלחן, ותראו גם כמה סבלנות, 80 שנה אתה יורק עליו בלי הפסקה. בואו נחשוב, מי האמיתיים? אני לא מדבר רק על החילונים. גם לחרדים יש קופת שרצים לא קטנה לצערי הרב. זה המציאות, זו האמת. בודדים הם אנשי ספר, בני מעליה, אנשים מעולים. יש, אני מכיר כאלף. אבל הרוב, השונה רק כל היום, בטלה, בזבוז זמן, הקרש שלו גודל מכאן עד הונולולולו. כל מה שרואה מבלע ולועס. וכל הזמן שנאת חינם וגזען, וזה שונא ספרדים, וזה שונא אשכנזים, וזה שונא חסידים, וזה שונא תימנים, וזה שונא פרסים, וכל אחד עם השנאה שלו. ואף אחד גם לא חושב שבעצם כל השנאות האלה שיש לאדם, זה בעצם בעיות שיש לו עם עצמו. אדם שיש לו בעיות עם עצמו, הוא לא יכול בחיים לאהוב אחרים גם. כל הבלגן הזה של החיים, ואדם כל רגע ורגע מורד ובורא עולם, ופעם אחת אין לו ערעור, איך אני עושה כזה דבר? אוי לבושה, אוי לחלימה. מתי הוא מתעורר? שהצרות מתחילות. אדוני, זה האחות מחדר מיון. הרופא דוקטור כהן ביקש אם תוכל לסור למשרדו בהקדם. מה? אני הייתי שם לפני שבוע. כן, קיבלנו את התוצאות של הצילומים, הדוקטור מבקש לראות אותך מחר מוקדם בבוקר בבקשה, לא להתעכב. מה, תגידי מה קרה? אין לי את הרשות להודיע לחולים על מצבם, זה רק הרופא בעצמו צריך לעשות את זה. תבוא מהר מחר ב8:30 בבוקר. תגידו לי, אני אשאל אתכם, האדם הזה ישן בלילה או לא? מה הוא יעשה? יחפש את התהילים. איפה הרב גר פה ברמלה? איפה הרב? אופיר? ראיתי אותך ביוטיוב, איפה הרב גר? טוב, למה אתה מטלפן באחד בלילה? אני לא יכול להירדם, אני חייב לפגוש את הרב, אבל אני התחננתי לך 10 שנים לבוא לשיעורי תורה. הרב כל יומיים הוא שם. עזוב, עכשיו אל תתן לי מוסר. איפה הרב? כבוד הרב, מה, אם אתה תציל אותי, מה שאתה רוצה אני נותן לך. מה קרה? מה השתנה? פתאום מבין, וואי, יכול להיות שאני עוד שבועיים גומר. אתם יודעים, אדם מכחיש, חי בהכחשה. אני מוכן להישבע שלפחות 80% מהחילונים, אף על פי שהם לא משתתפים קבוע בשיעורי תורה, שומעים פה דקה, שם דקה, הם יודעים במיליון אחוז שיש תורה, יש אמת, יש בורא עולם ויש יום הדין, יודעים את זה. אבל הם חיים בהכחשה. גם אנחנו חיים בהכחשה. גם אדם שהביזנס שלו מפסיד, הוא חי בהכחשה. למרות שהרואה חשבון צועק, אדוני, אתה מפסיד כספים, אתה פשוט רגל, אתה תהיה חייב לכל הבנקים כספים, הוצאה לפועל. לא, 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 יהיה טוב. חי בהכחשה. אדם שיש לו בעיות, עניינים, כאב בטן, פוחד ללכת להיבדק. למה? חי בהכחשה. אין כלום, זה כלום, זה יעבור. כולנו חיים בהכחשה. גם אדם שיש לו, לא עלינו, שהוא לא כל כך זהיר בכבישים, רואה פה תאונה, רואה שם טרגדיה, רואה איזה מכחיש, חי בהכחשה, לי זה לא יקרה. פעם קראו לאיזה רב אחד לתת הספד על אחד איש עסקים מצליח, קראו לו יוסלה.
יוסלה, אומר יוסלה, הוא בא בהספד, קהל גדול ככה כמו כאן, כולם באו ללוות את יוסלה בדרכו האחרונה. הרב עלה ככה על הדוכן והתחיל לדבר. אמר, יוסלה בגיל 20 חימצן את השיער, נהיה בלונדיני. כל החילונים התעוררו. מה? מה הרב אמר? אתה שמעת? תן לשמוע. בגיל 24 הוא גמר תואר ראשון, גיל 27 תואר שני, במנהל העסקים, באוניברסיטה ובפקולטה, ונסע להרווארד, ובגיל 30 חזר, והתמנה ליועץ של ביבי, ואחר כך קיבל קופה של כספים, וקנה מגדל, ושיפץ אותו, וקנה מלון, וקנה יכטה, בתוך 20 שנה ההון שלו הגיע ל-500 מיליון דולר. כל הקהל מסתכל, לא מאמין למשמע אוזניו. יוסלה היה לו תחביב, אהב כדורגל. הוא היה בעל הבית של הפועל ושל מכבי, והיה לו ככה, ואהב שעונים. רק אתמול בדקנו בכספת שלו 20 שעוני יוקרה. בא אבא של הנפטר, כבוד הרב, הכל בסדר, כבוד הרב? מה עכשיו אתה אומר? תגיד שהוא תרם לבית חולים, תגיד שהוא תרם לחיילים, הוא עזר לבנות בית כנסת פעם, נתן לרב צ'ק. מה אתה עכשיו אומר לנו עכשיו? קנה יכטה במדריד, מה זה? אופנוע יש לו, שער בלונדיני. מה זה? הוא רבי לא, אני כבר מסיים. המשיך עוד קצת. הייתה לו חברה, הייתה מיס תבל. החברה השנייה שלו הייתה מיס אוגנדה. החברה השלישית שלו, מיס סוריה. כולם מתחילים לצעוק, בוז, מאיפה הבאת את הרב הזה? ככה התחילו לזרוק דברים. ככה הרב עושה ככה, אומר, טוב, טוב, אני סיימתי. רק לפני שאני הולך, תרשו לי לשאול אתכם שאלה אחת. ובזה נסיים. השתתקו כולם מהסקרנות. אמר, תגידו, כל מה שאמרתי ברבע שעה האחרונה, האם דבר אחד מזה היה שקר? לא היה ליוסלה יכטה? היה לו. לא קנה בניין והפך אותו לרשת מלונות? קנה. לא היה לו חברות, ההיא, השחורה, הבלונדינית, הזאת, הסינית? היה לו. קנה קבוצה, הפועל, הכל היה, נכון? היה לו וילה, קנה זה, היה יועץ, תואר ראשון, תואר, הכל היה לו, נכון? אז למה אתם כועסים? כל ההישגים שלו בחייו, מניתי. זה הספד, מה זה הספד? באים לציין את ההישגים שלך בחיים, לעורר עליך רחמים והערצה וכבוד לקראת הסוף. אז מה אתם כועסים? הסיבה שאתם כועסים בגלל שכולכם יודעים שזה הכל הבל הבלים, הכל בלוף אחד גדול. תמיד ידעתם וגם היום אתם יודעים, ומחר תחזרו כמו שכלב שב על קיאו, מקי, בורח מהקי וחוזר אחר כך לאכול מזה שוב. עכשיו ברגע האמת שהגופה שלו תרד לקבר, כולכם יודעים, הכל הבל הבלים, ככה נגמור. אבל בעוד 3, 4, 5, 10 שעות תחזרו לשטויות. הוא יחזור לסינית, הוא יחזור לערבייה שלו, וזה יחזור לגנבות שלו, וזה יחזור לחילולי שבת שלו, הכל כרגיל. מי החכם שיתעורר? פעם היה כאן בארץ מיליארדר הראשון. מי הוא המיליארדר הראשון בתולדות מדינת ישראל? מי יודע? לא, שחי פה בארץ. לא, המיליארדר הראשון שעשה מעל מיליארד דולר בתקופה של אנשים לא היה מה לאכול פה. שאול אייזנברג. אייזנברג, איך הוא עשה מיליארדים? הוא עשה קשר עם ממשלת סין ומכר להם ברזל ואלומיניום וכל מיני דברים, נהיה מיליארדר. הוא ניצול שואה, היה ילד בשואה. הוא ניצול מהשואה. כל משפחתם, הוא והבת דודה שלו, הם היחידים שניצלו. שהגיעו כאן לארץ הקודש, הבת דודה שלו החרדית והוא חילוני לגמרי. היא התחתנה עם חרדי, הקימו משפחה של בני תורה, בישיבות, והוא הקים משפחה חילונית. יום אחד בעלה של הבת דודה אומר לה,
עד עכשיו גידלנו את הילדים בניסי ניסים. עכשיו הילד הבכור, עוד מעט צריך להתחתן, אנחנו צריכים איזה 50,000 דולר לחתונה, משהו. אין לנו אפילו מאיפה להביא, מה, איפה נביא כזה סכום? בקושי אנחנו חיים משבוע לשבוע. את יש לך את הבן דוד הכי עשיר בארץ, אחד מעשירי תבל, הוא בעל הבית של בית אסיה פה בתל אביב, תלכי למשרד שם, תבקשי ממנו עזרה. היא אומרת לו, תשמע, בעלי היקר, מאה שניצלנו מהשואה, ועד היום לא דיברנו בינינו מילה. אני בעולם חרדי והוא בעולם חילוני, מה עכשיו אני אופיע לו עכשיו? ככה עם הכיסוי ראש, שלום שאול, זוכרת בדודה שלך? לא נעים. אומר לה, בדרך כלל את צודקת, זה באמת לא נעים. אבל אין עכשיו זמן לאי-נעימויות, צריך להביא כסף לחתן את הילד. זה האופציה היחידה כרגע שאני רואה, אחרת אני לא יודע, רק נשאר לי רק לבכות להשם שירד לי כסף מהשמיים. האיש אמר ככה, אמרה, טוב, אני אוכל את הבושה ואני אלך. היא באה אליו למשרד, נכנסה, פתאום הוא ראה אותה. אמרה לו, שאול, שלום, מה שלומך? וואו, איפה היית כל השנים האלה? וואו, מה שלומך? איך המשפחה? כמה ילדים יש לה? היה מאוד נחמד אליה. בסוף היא אמרה לו, שאול, אתה יודע, אני באתי אליך כי אני צריכה ממך עזרה. כן, כן, בשמחה, תשבי, מה את צריכה? אמרה לו, אני, ברוך השם, הילדים גדלו עד היום, איכשהו חיינו בעוני, אבל שרדנו. עכשיו אין כסף, וצריך כסף לבן הבכור, לחתן אותו, ואין לנו שום כסף. חשבנו, אולי תעזור לנו קצת. אמר לה, איזה שאלה! למה לא באת קודם? למה היית צריכה לחיות עד היום בעוני? צר לי לשמוע. אמר לה מזכירה, תרשמי לה מיד בבקשה צ'ק, 100,000 דולר. אז, זה היה כמו מיליון דולר היום, אז שזה היה הסיפור. תרשמי לה מהר צ'ק, 100,000 דולר, ותכניסי אותה לרשימת העובדים. כל חודש תשלחי להם כך וכך כסף. לא זוכר מה היה הסכום, אבל מספיק שלחיות כולם בשלום. שום בעיה, למה לא אמר? זה היה הסיפור. יום אחד אדון אייזנברג נפטר מן העולם. קראו לה ללוויה. כשהיא באה ללוויה, פונים אליו הילדים שלו, אומרים, תראי, את הקרובת משפחה היחידה בעולם שיש לנו. יימח שמו, זה היטלר לקח את כולם, רק את נשארת. את מוכנה להגיד משהו בתור קרובת משפחה על אבא? עכשיו, האישה חרדית, לא מקובל שהיא תעמוד מול קהל, והמון שם היו גויים ושגרירים וראשי ממשלות, הסינים שבאו במיוחד, באו לתת לו הרבה כבוד, כל הפוליטיקאים פה, כל השרים. לוויה כזאת ממלכתית, פתאום החרדית הזאת תעמוד מול קהל ותיתן נאום? לא נעים. יש דבר העומד בפני הכרת הטוב בתורה, הכרת הטוב, עת לעשות להשם הפרו תורתך. ושעה צנוע, היא תדבר עליו הספד, אין מי שיגיד עליו הספד. עלתה שם מול כולם, היא אמרה, רבותיי, כולכם כאן שיבחתם את שאול על ההישגים שלו בעולם הזה ועל מה הוא השאיר כאן בעולם הזה. אני להבדיל מכם רוצה לשבח אותו על מה שהוא לקח איתו לעולם שהוא הלך לשם. ואז היא סיפרה את הסיפור. וכולם בלוויה בחו, כולל הסינים, כולל כל השגרירים, הגויים, כולם הזילו דמעה. כי ברגע האמת, כולם יודעים הכל הבל הבלים, הכל שטויות. גם כל אדם כאן במדינה שרץ אחרי הכסף, אחרי התאוות, כל יום, כל שעה, רץ, בלי הפסקה. טלפון אחד מהרופא, התגלה משהו בבדיקה, תבוא מהר למשרד. בתוך אלפית השנייה, כל הבניינים שלו, וכל הבחורות שלו, וכל ההישגים שלו, וכל התעודות על הקיר, וכל התוארים שלו. בשנייה הוא זורק את הכל לפח, תן לי רק חיים. לא רוצה כלום. קח את הבניינים, קח הכל, רק תשאיר אותי בחיים לראות את הילדים גדלים. הכל הבל הבלים. אחד אמר לי, יש איזה אחד, הוא עשיר מאוד,
של אדם רוסי באמריקה. יום אחד בא איזה אחד שמתחזק מהדרשות שלי, והרוסי הזה היה איתו באוטו. הרוסי הזה היום בן 52, כשאני הכרתי אותו היה בן 50. הרוסי הזה יש לו חברה למשלוחים, הוא שולח מכוניות לכל העולם, מאמריקה, כולל לארץ, משלוחים באוניות. הוא הגיע לשיעור שלי, איך אומרים, בטעות, אבל אין טעות. אין כזה דבר טעות. הוא היה באוטו עם אחד שבא, אמר לו, אכפת לך לבוא איתי לשיעור? אמר לו, מה זה שיעור? אדם רוסי, יהודי. אמר לו, בוא תראה, יש מי שנותן דרשה וזה, נכנס. לא היה הוכחות. זה לא היה דרשה למתחילים לסמינר. דרשה כבר קצת יותר מתקדמים. הוא לא יודע כלום. בחיים לא החזיק ספר. ברית מילה לא היה לו. גדל ברוסיה הקומוניסטית, בסט פיטרסברג שם. אמא שלו מורה למתמטיקה, פסנתר, אתם יודעים, כאלה רוסים. מהאוניברסיטה. נכנס לשיעור, שמע, פתאום יום שלישי אחרי הוא גם כן בא. יום שלישי אחרי גם נהיה חייל הדוק. הוא מופיע כל הזמן. לאט לאט, הוא מתחיל לחזור בתשובה, הרוסי הזה. קנה ספרים, שואל אותי איזה ספרים לקנות. בסוף אומר לי, תשמע, יש לי עניין לא נעים לדבר איתך. אני אף פעם לא עשו לי ברית מילה. אמרתי לו, אל תדאג, יש לי פה ידיד מועל בן 86, לעין הרע כמו בן 40. וצדיק, לא רוצה כסף אפילו על הבריתות. תוך 10 דקות אתה נכנס, יוצא אחרי 10 דקות, אתה הולך לשחק בייסבול, אתה לא תרגיש שעשו לך ברית מילה. מרוב שהוא מקצוען. קבעתי לו פגישה, נהיה חבר של המועל. התחיל ללמוד עם המועל. שומעים? הוא כבר מסדר לרוסים אחרים לבוא לעשות ברית מילה. אצל המועל, כבר חתך אותי, לא צריך אותי. נוסע ברולס רויס, עולם הגדול וזה. הבן אדם בא, התחיל לחזור בתשובה. טוב, התחיל לחזור בתשובה, מה קורה כשהאדם מתחיל לחזור בתשובה? השטן משתולל, החליטו לתבוע אותו איזו קבוצה של נוכלים. עכשיו הוא כבר סיפר לי פעם אחת שהוא שלח אלפי מכוניות בשנה, עשיתי את החשבון שזה $10 מיליון הוא הרוויח בשנה אחת. זה רק שנה אחת, והוא הרבה שנים בביזנס, זאת אומרת הוא שווה המון המון כסף. אז עכשיו הוא בוכה לי על זה שטובים אותו על $300,000. והוא לא, אין לו מנוחה, תראו מה זה אדם בלי אמונה. אני מעריך אותו במקרה הכי גרוע מעל $20 מיליון, אם לא 100 מיליון. והוא גם אחד רווק, אין לו אישה, ילדים, הוצאות, כלום. שמעו טוב, אני רואה בן אדם, הוא לא יכול יותר לחשוב. כל הזמן, הלויר, העורכי דין, העורכי דין, השופט מה עשה לי, ראית? Jewish judge, אומר לי. אמרתי לו, עוד Jewish כזה ועבדנו. Jewish judge. מה בינו לבין יהדות בכלל הג'אג'? בסוף ראיתי שאני נותן לו דרשות, שום דבר לא עוזר. בסוף מה גרם לו שהוא פתאום החליט לוותר על העניין? אמרתי לו, תגיד לי, אתה רואה את האצבע הזאת? אמר לי, כן. אמרתי לו, אני, יש מישהו שמוכן לתת לך $300,000 אם תתרום לו את האצבע הזאת. אני אקח אותך לחבר שלי, הוא רופא, ירדימו אותך, יחתכו לך את האצבע, יחברו אותה אצלו, כי הוא איבד את זה, הוא נגר. והוא ייתן לך $300,000 על האצבע, אתה מוכן? מה הוא ענה לי? הוא אומר לי, משוגע אתה, איך אני אקנח בשירותים? בחילה לקרותכם. אמרתי לו, אז בשביל לקנח בשירותים, אתה לא מוכן לקבל $300,000? אומר לי, not even a million. אפילו לא מיליון. אמרתי לו, הנה, עכשיו קיבלת $1,000,000 מתנה, אז מה אתה בוכה עכשיו על ה-$300,000 האלה? הסתכל עליי, אומר לי, איך לא חשבתי על זה? אמרתי לו, חכה, אבל זה רק אחד, עכשיו יש לך 20 אצבעות, כבר 20 מיליון, בוא נדבר עכשיו על הלב כמה עולה. אומר לי, אוקיי, אוקיי, I got the point. עזב אותי, כבר לא אכפת לו. אמרתי לו, שים $300,000 בחשבון, תנעל את זה ותשכח מזה. אל תלפן לעורך דין, אל תשאל מה היה בבית משפט, תתמקד באמונה, ואל תדע, גם אם תפסיד, השם ישלח לך את זה בדרך אחרת. הוא רק רוצה לראות איך אתה מתנהג. מה אתה דואג, איפה האמונה שלך? האדם בלי אמונה לא שווה גרוש החיים שלו, גרוש! כל רגע זה יגון והנחה.
כל רגע זה דאגות וצער ואוכל את הלב ועצבני ומועקה ועצבות וערעורים. הוא נוסע ופתאום עולה על עץ, מה קרה? אני צריך שידוך, אוכל את הלב, מה השם רוצה ממני? מה? למה הוא עושה לי את זה? אנשים רק מסתכלים על החצי כוס הריקה, חצי כוס הריקה. ומה עם החצי כוס המלאה? אין לה קט של ערך. כל החיים שלך תתמקד בשלילי, ומה עם החיובי? מה עם זה שיש לך עכשיו, הייתה כאן אישה אחת ביהוד, עמדה בחוץ עם כולה רועדת ובוכה, אין לה איפה לגור, עומדים לזרוק אותה מהבית עם ארבעה ילדים. אומרת לי, אני חזקתי מאוד מהדרשות שלך, הייתי מכורה לסמים 14 שנה, הייתי בגיהנום הכי עמוק שאפשר להגיע בעולם הזה. התחילה לתאר מה עבר עליה בחיים. נגמלתי מהסמים, עכשיו התחזקתי מאוד מהשיעורים, אבל עכשיו עומדים לזרוק אותי מהבית. אמרתי לה, אין פה סעד, עמידר, לא יודע, דירות, אני לא חי בארץ, אני לא יודע איך הפרוצדורה, לא יכול להיות שיתנו לאישה כמוך עם ארבעה ילדים לגור ברחוב? אמרת לי, כן, כן, יכול להיות, יכול להיות מאוד. אמרתי לה, איך אני יכול לעזור לך? אז היא אמרה, תן לי ברכה, נתתי לה ברכה, מה עוד מעט? היא אומרת, אתה יכול לאסוף לי כאן כסף? שם, עכשיו הלכתי לדבר. אמרתי לה, תראי, אני פעם ראשונה בא לכאן, לא, אני אפילו לא יודע מי אחראי פה. הזמינו אותי לדבר, לא כל כך מכובד שאני באמצע שיעור לדבר על כסף, אני לא עושה את זה לעולם. אבל אני אשאל פה מי אחראי ואני אבקש ממנו לדבר בשבילך. תראו באיזה מצב היא נמצאת. אז מה, תסתכל עליה, מה אתה בוכה? יש לך איפה לשון? הנה, תתנחם. כתוב שרבי עקיבא הלך לישיבה 24 שנים, השאיר את אשתו רחל שהייתה נסיכה, בת של מיליארדר. רחל גדלה בארמון עם משרתים, עזבה את הכל בשביל שרבי עקיבא, בשביל להחזיר אותו בתשובה, שילך לישיבה, שיהיה תלמיד חכם, ראתה בו פוטנציאל. יום אחד היא הייתה מדוקת, עצבות. אני פה בבית ביקש, לבד, לא היה לה חשמל, לא היה לה משחקים לשחק באייפד, לא היה לה תוכניות בטלוויזיה, ערוץ 1, ערוץ 700, ערוץ 900, כלום לא היה לה, היא לבד בין ארבע קירות מקש, שהיה רבי עקיבא היה מוציא לה את הקש מהסערות. מה נגמר? אחרי כמה שנים שהיא לבד וצוחקים עליה השכנים, היה לה רגע של משבר. כל אדם יש לו רגעים של משבר בחיים. הקדוש ברוך הוא שלח את אליהו הנביא בתחפושת של אני, בא אליה, גברת, שלום, אפשר לבקש ממך טובה? ברוך השם, את עשירה בקש, אני צריך קצת קש, אין לי אפילו קש, את יכולה לתת לי קצת קש? בטח, קח קש. לקח והלך, ואז היא התעוררה, חזרה לחיים. מה קרה? כל הזמן היא חשבה, אין בן אדם יותר מסכן ממני בעולם. מה הייתי ואיפה אני עכשיו? מוקפת במשרתים, אבא שלי הגביר, כל התלמידי חכמים בירושלים עמדו בתור להזדווג איתי. הלכתי עם הרועי סוסים של אבא שלי, מבריש את הסוסים, בור ועם הארץ בן 40, לא יודע, א' ב', הלכתי, התחתנתי איתו, שלחתי אותו לישיבה שיחזור תלמיד חכם. בעצם אני את החיים שלי הקרבתי, זהו. היה לי חיים של נסיכה, והבאתי את עצמי לחיים הכי קשים שאפשר להגיע. ככה היא חשבה, מסתמה, אחרת למה לעצבות? הייתי עשירה, משרתים, רוחצים לי את הרגליים, עכשיו אין לי בקושי קש. ברגע שהיא ראתה שיש מישהו אחר יותר אומלל, חזרה לה הנפש. לפעמים אנשים מתקשרים אליי לפקוט לי על הצרות שלהם. הפסדתי הרבה כסף היום בבורסה, היה לי יום קשה, הבן שלי עשה ככה, אשתי עשתה לי ככה, אח שלי עושה לי ככה, ההורים שלי עושים לי ככה. אני אומר לו, אני יכול עכשיו לשלוח לך אימייל שקיבלתי לפני כמה דקות, אני אמחוק את השם של הבן אדם, אני אשלח לך, תקרא. כן, כן, תשלח. אחרי 5 דקות הוא חוזר אליי, תשכח כל מה שדיברתי איתך. אין לי כלום, טוב לי, טוב לי. מה, לאנשים יש כאלה צרות? אמרתי לו, בטונות. בן אדם צריך אמונה, כל מן דעביד רחמנא לטב עביד,
הקדוש ברוך הוא לא עושה שום דבר סתם. כל דבר שקיבלת בחיים הגיע לך. מה הגיע לי? הגיע לי להיות נכה? כן. הגיע לך ללכת לניתוחים? כן. הגיע לך לא להתחתן? כן. הגיע לך להפסיד את כל הכסף ברגע? כן. כל מה שקרה לך הגיע לך. איך אני יודע? אני לא יושב בבית דין של מעלה, אני לא הפקיד שם על המחשב. איך אני יודע שהגיע לך? התשובה היא, הקדוש ברוך הוא מצעיר על עצמו, וברוך השם הוא עוד לא נכנס לכנסת. מה הקדוש ברוך הוא אמר? אני אל האמת והצדק אשר לא יישא פנים ולא ייקח שוחד. אצלי הכל אמת, אין חוכמות, הכל מדוד כחוט השערה, אל אמונה ואין עוול. אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. זה לא איזה עכשיו שופט שאשתו לא הכינה לו נס בבוקר, אז הוא בא עצבני. נפל את הקורבן ביד שלו, הכניס לך עוד שנתיים מאסר. החבר שלך בא למחרת, השופט למחרת קיבל קפה טוב, יאללה, תמחק לו שנתיים, בסדר, עסקת טיעון. זה לא, זה לא עובד ככה אצלו. תשאל, אז תגיד לי, אני עוד לא התחלתי את החיים שלי. בר מצווה עוד לא היה לי. כבר בתי חולים, אקרנות, קימו. מגיע לי? אני שומר שבת. ההורים שלי דתיים. אני הולך לישיבה. הנה, בוא תראה את הילד של השכן. שער בצבע סגול, עגיל פה, עגיל פה. לא רוצה להגיד לכם עוד כמה דברים הוא עושה. הוא ברוך השם בריא כמו שור. אז איפה הצדק? כאן תמון הבעיה, שורש הבעיה, שאנשים אין להם אמונה ואין להם ידע איך זה עובד. מה שאתה רואה עליו כרגע, אתה לא מכיר את כל הגלגולים שלו. ומה שאתה רואה עליו, אתה גם כן לא מכיר את כל הגלגולים שלו. אתן לכם דוגמה אחת. יש לי חבר בן 59 עכשיו. לא התחתן מעולם. בן אדם טוב, נחמד, שומר מצוות, לא התחתן לעולם. הייתה לו הזדמנות אחת או שניים בצעירותו, התפקשש ונשאר רווק כל החיים שלו. הייתה תקופה שהיה לי יותר זמן להיות איתו, היום אין לי זמן לנשום ולאכול אפילו, אבל תקופה היא שהוא היה מתלווה אליי לפעמים, אותו אחד, אז הוא היה מדבר באובססיה למצוא בחורה ולהתחתן. אובססיה, רק על זה הוא היה מדבר. בסוף הוא אומר, מה השם רוצה ממני? מה? אני יותר גרוע מההוא, מההוא. בסדר, אני לא הכי צדיק בעולם, אבל מה? חילוני הזה יש לו 10 ילדים, זה יש לו 5 ילדים, זה יש לו, ואני, מה, אני שומר מצוות סך הכל. לא גונב, נותן מעשר. אז אני אמרתי לו, תגיד לי, אני שם לך שאלה. אם עכשיו הקדוש ברוך הוא היה מקרין לך פה על הקיר סרט, סרט של 5 דקות, והיית רואה בן אדם עכשיו, אתה לא יודע מי זה הבן אדם הזה. מראים לך עכשיו את קורות חייו. בגיל 20, התחתן עם אישה, צדיקה, טובת לב, הכל. תוך כמה זמן התחיל להרביץ לה אלימות מילולית, אלימות פיזית, ביתות, אגרופים, שבר עליה קד. משטרה, מעצרים, זה. האישה הזאת מסכנה, נהרס לה החיים, גמר אותה, התגרשו. שנתיים שלוש, הכיר מישהי אחרת, אותו דבר ויותר גרוע. התגרשו. שנה, עוד 3-4 שנים, עוד פעם התחתן. כבר בלילה של החתונה כמעט הרג אותה. התגרשו. עברו 10 שנים, כבר בן 40. עוד פעם התחתן עם זה אחת. גם כן מירר לה את החיים עוד 10 שנים, לא נתן לה גט, השאיר אותה עגונה עד יום מותה. ועכשיו מראים לך את הסרט של הבן אדם הזה. ובסוף מגיע הבן אדם הזה לבית דין של מעלה, ועכשיו אתה רואה את המשפט שלו. והקדוש ברוך הוא שואל אותו, שמע, אתה עשית עוול לארבע נשים, הרסת להם את החיים, הילדים סבלו מזה, חילול השם נורא, גרמת לי צער נורא שהילדים שלי ככה מתנהגים, מכות, ביתות, ביזיונות. נישואים זה מוסד קדוש, זה לא מוסד של אנשים שפלים שמקללים ומרביצים אחד לשני. זה לא בשביל זה בראתי נישואים. מה אומרים בשבע ברכות? אשר ברא ששון ושמחה, חתן וששון ושמחה, לא אגרופים וביתות. אז ציירת אותי מאוד במשך 30-40 שנה. שתי אפשרויות.
אלף שנה גיהני גיהנום, על כל רגע ורגע, על כל כללה וכללה, על כל ביתה, על כל החילול השם, או אני מגלגל אותך חזרה לעולם, ואתה תחיה, יהיה לך אוכל, פרנסה, בית, מכונית, צחוק, חוש הומור, חברים טובים, תמיד יהיה לך איפה לאכול בשבתות, הכל אני אדאג לך, אבל הגזרה היחידה היא שאתה, כל החיים שלך תהיה רווק. עד גיל כך וכך, תיפטר מן העולם, לא תזכה להתחתן. איזה מן השתיים אתה בוחר? מיד ההוא אמר, הקדוש ברוך הוא, תודה רבה שאתה מציע לי כזו אופציה. בטח, בטח, בסדר, רווק, רווק, אין שום בעיה, מגיע לי, מגיע לי, בטח. כשהוא שמע את האופציה של האלף שנה גיהנום, מהר הוא חטף את הרווקות. הוא בא לעולם. מה אתה אומר, הבן אדם הזה יצא בזול או לא? הוא אומר לי, יצא בזיל הזול. אמרתי לו, הבן אדם הזה זה אתה. תסתכל עליי. אל תגיד את זה אפילו בצחוק. אבל אמרתי לו, יכול להיות שזה היה או לא יכול להיות? יכול להיות שזה בדיוק מה שגזרו עליך. אז למה אתה כל הזמן בוכה? הרי אתה לא מבין. זה שעכשיו כרגע אתה חושב שזה לא מגיע לך, אתה לא יכול לדעת מה מגיע לך. כמו שאתה מרוויח כסף, גם כן אתה לא יודע למה זה מגיע לי. למה זה מגיע? למה לאחי לא ולי כן? למה זה כן זכה בלוטו והשני לא? למה שהמחבל ירה רסיס נכנס לזה בראש ולזה שלידו עבר חוט המילימטר? רק לפני כמה ימים שמנו אצלי בדף פייסבוק צילום של אחד על אופנוע בין שני מסעיות סמי טריילרים בהייווי, ניסה לעבור בין שניהם, פתאום החליק, נפל האופנוע, הם היו במרחק של פחות ממטר אחד מהשני. ראית את הסרט הזה? פחות ממטר. הראש שלו נפל, והגלגלים הענקיים האלה של המסעית, מבטיח לכם שפשפו לו את השערות, במהירות של אולי 100 קמ"ש, מסעית ענקית. חוט המילימטר, מילימטר, היה מוחץ לו את הראש, מרק היה נהיה ממנו. הוא קם, כאילו לא קרה כלום. קם, התחיל ללכת. גוי. נראה שזה גוי. ניסה להיכנס בין שני מסעיות, ביניהם, מטר רוחב ביניהם. זה לא נורמלי זה. זה הבעיה, אנשים מתודלקים בסמים, אין להם את היכולת להבדיל בין טוב לבין רע. הם מונעים לפי מצבי רוח, לפי אינסטינקטים בהמיים. כשאדם לוקח סמים, האינסטינקטים הבהמיים שלו מתחדדים פי עשר. אם הוא אוהב, הוא אוהב הרבה יותר. אם הוא נסטי, מגעיל, הוא מגעיל הרבה יותר. אם הוא עצבני, הוא עצבני הרבה יותר. הכל זה הופך את הכל לקיצוני וחד. שלא לדבר על הנזק שזה עושה במוח. מה אתה חושב? אתה תשים דלק לא נכון באוטו אחרי שנה, המנוע יישא אותו דבר? לפני שאנחנו מסיימים, רציתי לתת קצת זמן לשאלות, כי אני יודע, יש כאן כל מיני רמות של אנשים, מתחילים, מתחזקים, אלה שכבר שומרים לזמן, בכל נושא שהוא, בכל תחום שהוא, כל שאלה נא להרגיש בנוח ולשאול, אם יש שאלות, אם לא, נסיים. יש כאן שאלות? לא יכול להיות, מה? מה זה פה? הכל ברור? כן, הכל ברור. כן. לפעמים אנחנו נראים דתיים ואנחנו נמצאים במקומות שלא הכי דתיים שם. נקלעים לאיזה זוהר של בתוך בית עם כמה חבר'ה שלא חזקים. ועכשיו יוצא מצבים של ויכוחים על דת. עכשיו, האם אני, האיש הפשוט שאני לא דורש ואני לא רב, אבל יש לי חזות דתית, האם אני יכול לבוא למישהו בפנים להגיד לו, שמע, אתה לא בדרך השם. האם זה מהתפקיד שלי, או שאשתי תבוא למישהי שם, ששמה חצי כיסוי ראש, היא תבוא תגיד לה, מחילה מכבודך, זה לא כיסוי ראש, את לא בדרך. האם ככה צריך לנהוג, או של זהירות, או ש... כן, בצורה מסוימת, או של לשתוק והפטסת שלך ותברח משם, או שלא ללכת. איך לנהוג? השאלה שלך היא שאלה מאוד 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 קשה. מאוד. זה לא שאלה פשוטה. כי מצד אחד בתורה כתוב, הוכח תוכיח את עמיתך ולא תישא עליו חטא. אתה נהיה אשם בעבירות שלו אם אתה לא מוכיח אותו.
מצד שני כתוב כשם שיש מצווה לומר דבר הנשמע, יש מצווה שלא לומר דבר שאינו נשמע. ולפעמים זה עניין של שיקול דעת של שנייה. כדאי להגיד לו לבן אדם הזה או שיצא מזה רע. זה אימור. לפעמים זה מצליח והוא חוזר בתשובה, לפעמים הוא מתעצבן וזורק והולך. אז אני אגיד לך מה הכלל באופן כללי. באופן כללי לא סתם כתוב בתורה עמיתך. אין לך חיוב לעמוד ברחוב בזמן שכל החילונים נוסעים בשבת, אני יודע מה, בתל אביב, באיילון, ולצעוק, שבת, שבת, זה רצח, לנהוג באוטו, זה לא תבע רוח בכל מושבותיכם, זה עבירה יותר חמורה מרצח, תתעוררו. אין לך חיוב כזה. הם יצאו מכלל עמיתך. עמיתך זה אחד שהוא באותו, אותו בארגון של תורה או מצוות, בקהילה שלך, במקום שלך, שאתם יודעים בדיוק מה האמת, רק מה יש לו יצר הרע, הוא עושה דברים שהם לא בסדר. זה נקרא הוכיח תוכיח את עמיתך. כל מקום שכתוב בתורה, עמיתך, אחיך וכו', אז דווקא עמיתך למצוות, אחיך זה דווקא יהודי ולא גוי, כן? מצד שני, גם עמיתך לא כל אחד אפשר להוכיח, בגלל הכלל שאמרתי, אולי זה קריזיונר, אולי זה לץ, אל תוכיח לץ פן ישנאיך. אולי זה אחד, איך שנקרא בארץ, סטלבטן. רק אתה מתחיל לדבר איתו על דת, הוא יתחיל לבזות רבנים, לעשות מהם צחוק, לקלל, להמציא עליהם סיפורים. אז יצא מזה רע. באת להוכיח אותו, הוא כבר החליש 20 פה. במיוחד אם זה, זה אפיקורס לץ. לכן אני אומר, יש פתרון אחד לכל. כל יהודי ויהודי חייב שיהיה לו כל הזמן או דיסקים אצלו באוטו או בתיק או בג'קט, שכאן הוא, הוא עכשיו נקלע לאחד, אומר אכפת לך לראות את הדיסק הזה, זה דיסק מאוד יפה, תכלית החיים, מאוד יפה. מה, על מה זה מדובר? מראים תמונות קצת, מה זה החיים, למה הבריאה נוצרה, מה אנחנו עושים פה, דברים מעניינים. כן, תביא, תודה. אתה נותן לו... קיימת מצוות עשה מהתורה של הוכח תוכח את עמיתך. ישמע, ישמע, לא ישמע, לא ישמע, זה כבר אין פה חילול השם, אין פה עצבים, אין פה כלום. יגיד לו, רוצה, טוב, אתה יכול לנסות פעם שנייה, כדאי לך, לא תפסיד, מבטיח לך. לא רוצה, אין בעיה, תהיה בריא, שלום, נגמר. אבל אם אתה כן יודע לדבר, אתה יודע לדבר ויש לך ניסיון ותיק עם אנשים, אתה יודע שפת גוף, ואתה מריח מה הם חושבים, ואתה יודע, אני למשל, אחרי הרבה שנים, אני כבר יודע ישר עם מי כדאי לדבר ועם מי לא. ועם מי כדאי להתעכב 3 שעות אחרי הדרשה לדבר, ועם מי לא כדאי לבזבז עליו 30 דקות. זה עניין של ניסיון של הרבה שנים. אחרי 5,000 דרשות והרצאות, וכל כך הרבה מאות אלפי אימיילים עד היום, ואנשים ופגישות ושיחות, ואורחים ושבתות וכל זה, כבר נהיה לך סייעת הדשמיה המיוחדת. זה לא מספיק ידע תורני, שתדע. יש הרבה אנשים, הם ענקים בתורה. זיכרון מופלא, יודעים את כל הגמרא, כל השולחן ארוך, כל סעיף, יודעים סוגיות, פולפולים, לא יכולים להחזיר זבוב בתשובה. זבוב. זבוב שיקור גם, שליקק מהוויסקי על השולחן. גם אותו הם לא יכולים. למה? זה אין להם בתחום הזה סייעת הדשמיה. תן לו להיות פוסק הלכות, לכתוב ספרים, יש לו הרבה סייעתא דשמיא. משהו ימית את עצמו על הדבר, יש לו בזה גם ניסיון. הוא עסק בדבר הזה. לא כל אחד יכול, תדע לך את זה, זה לא כל אחד יכול. זה מקצוע בפני עצמו. חוץ מזה גם להיות דרשן, לא כל אחד יכול. יש אנשים שהם פי 1,000 יותר גדולים בתורה מגדולי הדרשנים בעולם, פי 1,000, ולא יכולים לתת דרשה בלי שאחרי דקה ירדמו כולם ויברחו. ולעומת זאת, יש כאלה שהם על גבול 100 ארצות. איך אומרים, איפה שנגמר האמרציות, שם מתחיל כבר החוכמה, הם על הגבול. רגל פה, רגל שם, ופה מפיק מרגליות. יש להם סייעתא דשמיא בדבר. יש בדברים מסוימים שדווקא בדבר הזה יש לך סייעתא דשמיא. עכשיו, אם יש לך תחוש, ואת הסייעתא דשמיא, ולהריח מה בן אדם חושב, הוא מעוניין לדבר, לא מעוניין לדבר, גם איך לפנות אליו, אז זה נהיה חובה. כי אם אתה רואה שאתה מצליח על כל 10, 8, 9 מעוניינים ושומעים ולוחצים ידיים בסוף וכו' וכו', אז איך, בטח, איך תתעלם ממנו? מה, עכשיו בן אדם טובע בנער ואתה השחיין הכי טוב, לא תקפוץ להציל אותו? אבל אחד שלא יודע לשחות, אין לו שום חיוב לקפוץ למים, לסכן את עצמו כדי להציל את חברו. אז כמו כל דבר בחיים, כמו שבמטוס אחד משתעל,
ואני לא יודע מה לעשות, אני לא יודע עכשיו לחנוק אותו, ללחוץ עליו, לתת לו, אני לא יודע, אולי אני אחנוק אותו עוד יותר. אז מה הם צועקים? יש כאן רופא במטוס. אז מישהו שהוא רופא, קוראים לו, למה לא קוראים לי? כי אני לא יודע, אני אחנוק אותו יותר מהר, אולי בלעדה הוא יחיה, יחד איתי ימות. הבנת? כל דבר והמיומנות שלו. האם אין לך ביטחון שאתה חושש שתעשה נזק, אתה לא חייב לדבר. אבל דיסקים חייבים כולם לתת, ואם אתה לא יכול לשים דיסקים, אז תמיד שיהיה לך כרטיסים. divineinformation.com, הידברות, כל האתרים שלה שמחזירים בתשובה, תשים שם את זה, עם כרטיס, יש כאן אתר נפלא, יש כאן דף חזק מאוד, יש ערוץ יוטיוב מלא בדרשות טובות, כדאי לך, אתה תאהב את זה. ככה זה עובד, ואם לא, יש עוד דרך, אנחנו עכשיו עומדים להוציא מיליון דיסקים לשוק, תוך חודשיים בעזרת השם זה יגיע מסין, חסכנו מאות אלפי דולרים פה, בגלל העלות, בגלל שזה כמות ענקית, אבל עדיין עולה קצת לכל דיסק, וכל בן אדם שיקח מהמעשרות שלו ויעשה כמות של דיסקים, שיהיה לו תמיד עליו ויחלק את זה לאנשים, וגם אם אין לו את הזמן ואת הסבלנות ללכת ולחלק או שהוא מתבייש, אנחנו כבר יש לנו מתנדבים, שם היה צדיק, הוא פה, הוא כבר מוצא מתנדבים, השם עוזר לו, הוא עושה לשם שמיים הרבה שנים. בכל מחיר, העיקר להחזיר עוד יהודי בתשואה מניו יורק כבר, לא מהיום, זה כבר שנים אחורה. והשם עוזר, אני אמרתי לו לפני שנתיים, בואו נתמקד עכשיו בדיסקים, כי מה שעשינו עד עכשיו באמריקה, יהיה לנו הרבה יותר קל בישראל. ישראל, כל בן אדם שני זה יהודי צמא. זה לא אמריקה ללקט את היהודים, אחד מפה, אחד משם, קשה, עד שאתה מבין. זה עולם אחר. פה אתה זורק, חכה! 50 דגים עלו ברשת. שם אתה צריך לחפש אחד שם, אחד שם, אחד באגם, אחד בנער. פה אתה עכשיו, איפה שלא תזרוק, ישר אלה את 50, עוד 100. בדיוק ככה נהיה. תראו מה קרה פה בשנה וחצי האחרונות. כמה אלפי בעלי תשובה, מה הולך פה, היסטריה, מה שהיה אתמול, נשארתי שם עד 2 בלילה ברמת אביב. מאות אנשים, לפחות 150 איש עמדו לדבר איתי עד 2 בלילה, 3 ומשהו שעות, חיכו עד 2 בלילה לדבר, נכון אופיר? היה שם איזה בן של אחד המפורסמים פה בארץ, הוא אמר שהוא יבוא, הוא בא או לא? הוא בא היום או לא? לא בא, יכול להיות שלא בא. בכל מקרה, הוא אמר לי, היום, אני שמע אתך הרבה ביוטיוב, ובאמת חזקתי וזה, אבל היום בדרשה, דווקא היום, אני מרגיש שסוף סוף אני מבין שהכל אמת וזה וכו', ולך עכשיו תתמודד עם הבוהמה, עם איפה שהוא גדל, עם כל החברים שלו, עמי ועמי, של הסלטה ושמנה של תל אביב, כן? זה, לפעמים להוכיח, זה החלק הקל. להוציא את האדם מהסמים, זה החלק הקשה. להוכיח לנרקומן שמצבו אנוש, זה לא בדיוק קושי גדול. כבר מבין שמצבו אנוש. לשכנע אותו לפרוש מעולם השקר והסמים ומההתמכרויות שלו, זה החלק הקשה. לפעמים גם זה לא קשה. אם הבן אדם קיבל החלטה והוא משתף פעולה, הוא ייקח את הסבל וייצא מזה. להפך מחילוני לשומר מצוות, זה מקסימום מניסיון, אני אומר לכם, 3 חודשים של קושי, מקסימום. כל שבוע יהיה קצת יותר קל מה קודם. מתחילים להתרגל, פתאום מבינים את התפילות, פתאום תפילין, מלמדים אותך. לאט לאט אתה לומד הכל תוך כמה חודשים את הדברים הבסיסיים, ולאט לאט נהיה לך קל. ואחרי 3 חודשים, התרגלת לשמור שבת, יציעו לך הון. לא תסכים חלל שבת. כבר ממוצאי שבת תתחיל לספור את הדקות עד מתי מתחילה שבת הבאה. ככה זה עובד. אומר לכם ניסיון של אלפים. אלפים של אנשים שהתחילו. יש איזה אחד, אומר לי כבוד הרב, אני כבר ברור לי שאני צריך לשמור שבת, גר בפלורידה. אבל אני מכור לסיגריות, אני מעשן 2 קופסאות ביום. 40 סיגריות ביום, אני לא יכול, אני לפעמים מדליק סיגריה מסיגריה. אומר לי, אני יש רק דרך אחת שאני יכול להיות שומר שבת. אמרתי לו, מה? הוא אומר שאני מתחיל לשמוע את הדרשות שלך, אני שוכח מהעולם. כבר אני לא צריך סיגריה, לא צריך כלום, זה מרגיע אותי, ואני נכנס ככה ואני משייט, שעות על גבי שעות. לפעמים שמים שאני לא עובד, הוא מנעולן. לפעמים יש לו יום עבודה, לפעמים אין לו כלום. אני יושב מהבוקר עד הלילה שומע דרשות. אני ראיתי שיש לך דיסקים כל אחד 30 שעות.
אני יכול לשים את הדיסק ביום שישי שיעבוד ואני אתחיל לשמוע דרשה במילא איפה שאני גר אין בית כנסת זה אני כבר יושב כל השבת אני יושב ישמע דברי תורה ורק ככה אני לא יעשן בשבת שומעים? אמרתי לו תשמע ודאי שזה עדיף על לעשן סיגריות איסורי קרת בטח אם זו הדרך היחידה כן שים יום שישי והשם יעזור עד שגם מזה לא עברה שבת אחת אומר לי כבוד הרב זהו עכשיו אני כבר אשמור גם בלי זה שבת אחת הוא שמר שבת אחת שנייה הוא כבר שמר בלי דרשות למה השטן אמר עדיף לי לעזור לו עם הסיגריות מאשר ישב ישמע 30 שעות דברי תורה יעשה לי פה מיליוני מצוות תן אני אעזור לו עם הסיגריות שבת שנייה הוא כבר לא ישן מכור לסיגריות שתי קופסאות עזר בתשובה יום אחד נכתוב ספר על כל הדברים האלה ועל הניסים והדברים המצחיקים שקרו בשנים בעזרת השם אבל עכשיו יש הרבה עבודה כן שאפשר להוכיח ומה? כן עם מה? אני אגיד לך מה, תראי. אנשים שנכנסים לאינטרנט, יום יום, שעה שעה, לאן הם נכנסים? למקומות לא טובים, נכון? מה עדיף לנו שיכנסו למקומות לא טובים, או שבמקום להיכנס למקומות לא טובים, ייכנסו וישמעו דברי תורה כל היום? שאומרים לאדם מסוים, אינטרנט אסור, זה מדברים לאנשים שהם כבר בעלי תשובה, מבינים שמאינטרנט יכול לבוא מכשול, וחיים של האנשים יכולים להרס. שמדברים עם חילוני שאוכל חזיר ומחלל שבת ויש לו חברה גויה שעכשיו הגיעה מרוסיה הוא עכשיו בשיא התומעה אפשר לבוא ולהגיד לו אינטרנט אסור? מי הוא הטיפה שיגיד לאחד כזה אינטרנט אסור? הוא ישמע בקולך בכלל? יגיד לך אתה משוגע? אני כל היום בעבודה עם האינטרנט וזה לא צריך לדעת איך להתחיל איתו אז מתחילים באשר הוא שם איך גומלים נרקומנים? נותנים להם סמים אחרים. אי אפשר לגמול אותם, נגיד את זהו, מהרגע הזה אתה מפסיק עם ההזרקות. נותנים להם כל מיני משככי כאבים, כדורים, כדי להרגיע אותם כמה שבועות. לאט לאט מוציאים אותם מזה. אותו דבר הוא, אל תדאגי, אחרי שהוא ישמע חודש חודשיים דרשות, הוא כבר יבין שאינטרנט אסור, הוא יעשה טלפון כשר, הכל יסתדר. אבל באשר הוא שם. זה לא דעתי, זה דעת גדולי תורה, אני מתייעץ איתם כל הזמן, מי שכבר שם, אותו דבר פייסבוק, אני תמיד אומר, מי שאין לו פייסבוק, אל תיכנס לפייסבוק, אפילו שיש לי שם כל שעה מאמרים ווידאו ודברים טובים ונחמדים, עדיף שלא תיכנס בכלל ולא תתחיל עם זה, כי מזה אתה גם יכול ללכת למקומות שאסור, אבל אם אתה כבר שם, ישראל זה מקום שני בעולם בהתמכרות לפייסבוק, אחרי איזה מדינה? מבחינת אחוזים לא תאמינו תאילנד מקום ראשון במחורים לפייסבוק ישראל מקום שני זה נתונים לפני שנתיים אולי זה השתנה מאז לא יודע היום כבר אולי אנחנו מקום ראשון רק שנייה אז הנקודה היא מי שכבר שם והולך לכל מיני מקומות של תועבה ודאי שכדאי לו להכניס אותו לדף שכל היום דברי תורה ומאמרים וזיכוי הרבים. הבנת? אבל מי שכבר שומר מצוות ואין לו אינטרנט, בוודאי ובוודאי שאסור לתת לו עצה להיכנס לשם. הכל תלוי לפי מי הבן אדם ומה הרגע שבשעה, כן. זה בעצם שתי שאלות, השאלה הראשונה, התורה אומרת בהרבה מקומות על יהודים שאם הם עושים דבר מסוים הם נקראים רשעים. כן. זאת שאלה, זה עניין אחד, ועניין שני, שגם קשור לאותה שאלה. בא בעצם כתוב, ועמך כולם צדיקים. אז יש כאן איזושהי סתירה, ועוד דבר, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, והרב אומר שמי שמחלל... כן, כן. אני אחזור על השאלה. השאלה כתוב במצד אחד בחזל, בגמרא, בתורה, את המילה רשע. זה כתוב עשרות אם לא מאות פעמים.
מצד שני כתוב כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שנאמר ועמך כולם צדיקים. אז איך יש רשע? סנהדרין צדיק, המחשב פה לידי פלט. סנהדרין צדיק. שומעים? רגע, סבלנות. לא התחלנו. אנחנו רק סיימנו את ההקדמה, מה אתם בלחץ? ההרצאה עוד לא התחילה, רגע. זה חימום. בסדר, תירגעו. אז תשמעו טוב. אז עכשיו, מצד אחד כתוב רשעים, רשע, רשעים, אין לו חלק לעולם הבא. מצד שני כתוב, מה זה? ישראל אף על פי שחטא, ישראל הוא, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא. אפילו רשעים שבישראל מלאים מצוות כרימון. אז תחליט. איפה האמת? פה או פה? התשובה בשניהם, אין בכלל סתירה. בוא אני אסביר לך. קודם כל רשע, הגדרה של רשע זה אדם שיודע שהמעשה שהוא עומד לעשות זה אסור מן התורה, והוא עושה את זה בשיטה. לא נכשל פה ושם. אם לפעמים הוא נכשל, זה לא נקרא רשע. לפעמים יש לו רגע של חולשה, הוא חטא. אבל בשיטה, כל יום מתגלח בתער. אומרים לו אסור, צריך מכונה. עזוב אותי מכונה. זה יותר קל ויותר מהיר. וכל יום מתגלח בתער, זה נקרא רשע. הוא עושה הרבה דברים טובים. אין שום סתירה. יש רשעים שמלאים מצוות כרימון, כמו שהגמרא אומרת. רגע, רגע. סבלנות, נגיע, נגיע לזה. שמע טוב. אחר כך כתוב שמה זה רשע? מי שיש לו יותר עבירות ממצוות. שמים אותו על המשקל, יותר עבירות ממצוות, גם הוא נקרא רשע. אחר כך כתוב, כל, זה בגמרא בסנהדרין, כל ישראל יש להם חלק לעולם הבא, שמע טוב, שנאמר ועמך כולם צדיקים לעולם ירשו ארץ, נצר מטעי, מעשה ידי להתפאר. מי מדבר פה? הקדוש ברוך הוא. זה הפאר שלי, אני מתפאר בכם. ומה כתוב אחרי זה? ואלו שאין להם חלק לעולם הבא, רשימה שלמה של יהודים שאין להם חלק לעולם הבא. אפיקורסים, כופרים בתורה, אלה שאומרים משה בדאי, הוא המציא דברים, לא כל התורה מהשם. יש רשימה שלמה של כאלה שאין להם חלק לעולם הבא. מבזה תלמידי חכמים, עושה עבירות ביד רמה בפרסיה, כל מיני, זה מוזכר בכל מיני מקומות בגמרא. נמצא שאין כאן סתירה. במקור כל יהודי שנולד, נולד עם משהו שלגוי אין, אף על פי שגם לגויים יש עולם הבא, לפי המדרגה שלהם. זה גם גמרא בסנהדרין. הגמרא אומרת בלעם אין לו חלק לעולם הבא, אז הגמרא אומרת מה החידוש? בלעם זה גוי רשע, מה זה אין לו חלק לעולם הבא? מכאן מובן שאם בלעם היה גוי צדיק, כן היה לו עולם הבא. מביאים אותו כאחד הרשעים של הגויים. אם לכל הגויים אין עולם הבא, מה תרחו להגיד לי שלבלעם אין עולם הבא? לכל הגויים אין עולם הבא. וכאן הגמרא לומדת שבאמת לגויים ששומרים שבע מצוות בני נוח, חסידי אומות העולם, יש עולם הבא. רק מה? במדרגה הרבה יותר נמוכה משל יהודים. יש להם שבע מצוות והם חייבים לקיים את כל המצוות ההגיוניות שמתחייבות בשכל אנושי, כגון לכבד את ההורים שלהם, לא כמו יהודי. לא במדרגה של יהודי לכבד כמו שיהודי צריך לכבד את ההורים שלו, שזה משימה כמעט בלתי אפשרית. אצלם זה כבוד שמכובל אצלם, כבוד. זה כבוד. לא מרביץ לאבא שלו, לא מבזה אותו, לא מבייש אותו. זה. הוא לא צריך כל פעם, לא יושב במקומו, כל פעם לקום שהוא בא. זה לא עד כדי כך חמור. אז יש להם מטלות ועונשים קשים. העונשים שלהם יותר קשים של היהודים אפילו, על שבע מצוות בני נוח. זה הגויים. ואצל היהודים כולם נולדים עם חלק לעולם הבא. אם זכו, החלק הזה ממומש. אם לא זכו, החלק הזה עבד מהם. והם איבדו אותו. למה הדבר דומה? פעם אחת אשתי הביאה זוג כרטיסים להופעה. כל כרטיס שווה $300. הופעה יוקרתית. לא ידענו שצריכים ללבוש חליפה שחורה עם פפיון, כמו עולם הבלוף של ניו יורק. אז באנו לבושים פשוט. מסתכל עליי הביריון שם בכניסה, אומר, אתם בטוחים שבאתם להופעה המתאימה? הנכונה? מסתכל על הכרטיסים. אני אומר לו, כן, זה פה, לא?
הוא מסתכל ככה, מוציא פנס, מסתכל עליי, מסתכל עליה, מסתכל פה. אמרתי, מה הולך פה, זה משתגע את זה. בסוף הוא אומר לי, I'm sorry, I cannot let you in. לא יכול לתת לכם להיכנס. אמרתי לו, למה, הכרטיס לא טוב? אמרתי, בעליו שלי, הבוס של אשתי, נדבר אתכם לפני 20 ומשהו שנה. מה, עבד עלינו? נתן לנו כרטיסים זייפים? אמרו, לא, הכרטיס הוא בסדר גמור. רק בואו תראו מה כתוב מאחורי הכרטיס. חליפה שחורה, פפיון, אסור נעלי תמלות, אסור זה, חייבים לבוא עד שעה כזאת וכזאת. רשימה. אומר לי, לא עמדתם בתנאים של הכרטיס. אני למדתי מוסר גדול מזה. כל יהודי נולד עם הכרטיס, אבל מאחורה כתוב, יש לך כרטיס לעולם הבא, אתה יכול להיכנס, אבל יבדקו, שבת, לא שמרת, הלך הכרטיס. גויות, פגם הברית, זרע לבטלה, רצח, כל מיני דברים אחרים. לא שומר טהרת משפחה עם אשתך, לא מקווה, לא זה, הלך הכל. אכלת חמץ בפסח, הלך. רשימה של 36 תנאים, שעל כל אחד ואחד כתוב מהם בתורה, ונחרטה הנפש האם מישראל. עברת? נחרטה. מה קורה אם אדם עושה דברים מצד אחד שנחרטים, שקורטים אותו, אבל מצד שני עושה מעשים גדולים שנותנים לו עולם הבא, כי יש גם רשימה שלמה של דברים שבזכותם אדם זוכה לעולם הבא. אז זה כביכול סתירה. אז תחליטו איפה תשימו אותי. מצד אחד עשיתי מעשה גדול שזכיתי לעולם הבא בזכותו. מצד שני מעשה נפשע שמאבדים את העולם הבא. מה השם יעשה איתו? מזל שהשופט זה הקדוש ברוך הוא. איך אמר אברהם אבינו לקדוש ברוך הוא, שופט כל הארץ לא יעשה משפט? הקדוש ברוך הוא יודע לשים על המשקל את כל הטוב ואת כל הרע, והוא יודע את כל הנסיבות, ויודע מאיפה באת ומי ההורים שלך ואיזה חינוך קיבלת ואיזה גודל שכל יש לך, ובסוף הוא יחשב את כל הטוב ואת כל הרע ויסתכל כמה תשובה עשית וכמה צדקה נתת וכמה יהודים חזרו בזכותך בתשובה, וימצא לך, איך אומרים, יחתור חתירה מתחת כיסא הכבוד כדי שבסוף תעלה על המסעית לכיוון הנכון ולא חס וחלילה לכיוון השני. אבל אתה צריך להגיע למדרגה הזאת שיש לך הרבה מעשים טובים, תורה, גמילות חסדים, צדקה, תיקון המידות, דרך ארץ, להימנע לגמרי מלשון הרע, במיוחד לא באינטרנט, זה מגיע למיליונים, לא להגיב, לא ליפול בפח. השטן לפעמים נכנס באנשים ודרכם הוא הורס את העולם, צריכים להיזהר מזה מאוד. אל תגיב, זה לא משנה מה דעתך, אתה לא הרמב״ם, אתה לא יושב בבית דין של מעלה, אף אחד לא מעניין אותו בשמיים מה דעתך, אם אתה מצדיק את פלוני או אלמוני. למי זה יעזור עכשיו שאיבדת את דעתך? הרי אתה מסתכן ברגע אחד לאבד את הכל. אתה יכול לדעת מי זה הבן אדם, מי הוא, מה הוא, איזה זכויות יש לו, באיזה בור נפלת עכשיו? שתוק, אל תדבר. אפילו זמר, נגיד זמר, חילוני, זמר. מה נראה, מה הוא צדיק? הוא לא בדיוק צדיק. אתה לא יכול לדעת. אתה לא יכול לדעת, אולי הבן אדם הזה יש בתוכו הרהורי תשובה וחרטות, והוא תורם המון כסף, ועוזר לישיבות ולמסכנים, אתה לא יכול לדעת. מצד אחד יש לו דברים רעים מאוד, מצד שני הוא יכול להיות לעשות מעשים שראשי ישיבות לא עושים. הוא הולך לפעמים לבתי חולים, ילדים חולים במחלה, הולך שעות על גבי שעות, שר, מנגן להם בגיטרה בחינם, אומרים לו יש מופע לכל מיני מסכנים, ישר הוא מתנדב לבוא בחינם. אתה לא יכול לדעת, זה מעשים גדולים בשמיים. מה אתה מגיב עליו? נכון שהוא עושה עבירות, בסדר. מי לא עושה עבירות? תראו לי אחד שאתם יכולים להישבע עליו דאורייתא שהוא לא עושה אף עבירה כל החיים. זה בלתי אפשרי. אין צדיק אשר לא יעשה טוב ולא יחטא, אין כזה דבר. בסופו של דבר עושים פה ושם טעויות. חוץ מזה, יכול להיות ראובן ושמעון, ראובן עושה פי 10 יותר עבירות משמעון, וראובן יותר צדיק משמעון. איך יכול להיות? שמעון עושה פי 10 פחות עבירות. שניהם מתים,
ראובן יותר צדיק משימון. למה? שימון גאון, מוח של מחשב, כל סוגיה הוא מבין מיד, יודע את כל ההלכות, זוכר הכל, כסף בא לו בקלות, גדל עם הורים טובים, לא התעללו בו בילדותו, שומעים? והמסכן השני, מה לא עשו לו? רק מהסיפורים ששמעתי אתמול הלב שלי נקרא, מה האנשים פה עברו בילדותם. כשבן אדם בא מדבר איתך, אתה פתאום רואה, אתה אומר, ריבונו של עולם, אתה מסתכל עליו, מסכן, חושב איזה רשע. ברגע אחד יוצא לו משפט מהפה, הכל מתברר. אתה אומר, וואו, וואו, בן אדם הזה יותר צדיק מני. איך אני מעיז לשפוט אותו בכלל? הרי אם אני הייתי עובר את מה שהוא או היא עברו, הייתי קופץ מאחרון, הורג את עצמי או שהורג מישהו אחר. אז איך אני יותר טוב ממנו? הוא עוד איך שהוא הצליח מתוך זה להיות רבע דתי. רבע. מי היה מחזיר בכלל שוקל להיות דתי אחרי כזו התעללות שהוא עבר? שאתה רואה ניצול שואה, מודרני, כיפה בגודל של מטבע. בגדים מאוד מודרניים, מתפלל בקושי רבע שעה, בקושי שומר שבת, איך אומרים, בדיל ויעבור. אתה רואה איזה חסיד הדוק, אתה אומר, תראה את המודרני הזה ותראה איזה הבדלים, שניהם עומדים אחד ליד השני. ובשמיים המסכן הזה נחשב יותר. אחרי מה שהוא עבר, ראה מתים לידו אלפי אנשים כל שנה, איך הורגים אותם, איך מטביעים אותם, איך חונקים אותם, איך יורים בהם. בן אדם אחר מזמן היה משתגע, זה עוד מסוגל לבוא לבית כנסת, לשמוע לך דודי, לבוא לתפילה. אתה לא יכול לדעת, לא סתם חז"ל אומרים, אל תשפוט אדם עד שלא תהיה במקומו. כי אתה לא יכול לעולם לעמוד את גודל הקושי שלו. הקושי אצל כל יהודי הוא שונה לגמרי. כמו אצל ילדים, אחד כל היום אוכל, כל היום לא יכול להפסיק לאכול. והשני אין לו תאוות אוכל. יש אוכל בסדר, לא, יאללה, פרוסה עם קצת מרגרינה, אוכל ונגמר. אז מה אתה שופט את השמן? מה אתה צוחק עליו שהוא שמן וככה והוא חזיר וכל היום אוכל? תראו בבתי ספר איך ילדים מדברים אחד עם השני. השני אין לו שום תאווה לאוכל, כל היום ספורט, אתלטי, רץ, זה, בקושי אוכל, רזה, דוגמן. ההוא מסכן, כל היום המוח שלו הורג אותו, תאכל, איציק, תאכל, כבר 10 דקות עוד לא אכלת. זה לא יום כיפור היום. הבנתם? עוד שאלות. הנה שם, שנייה, כן. תודה רבה, אני כאן מספתי כבר שנה וחצי חוזרים לתשובה. אשריכם. אני הרבה פעמים בשבוע מגיע לשיעורים פיזית, ואני נחשף להרבה שיעורים באינטרנט. כן. עכשיו אני רואה הרבה גדולי ישראל, מצד אחד אני יודע שעשו לך של פריצים. כן. אני רואה המון רבנים גדולים שמדברים על יוד בטבת של עוד כמה ימים. כן. איך זה מסתדר? זה ניגוד, כי אסור, אני יודע מצד אחד שעשו לך של פריצים ומצד אחד... אתה שאלת שאלה טובה. כל גדולי ישראל בעצמם שאלו את השאלה שלך. כולם ענו את אותה תשובה שאסור לחשב קיצים. ולא רק שאמרו שאסור, גם מנו וגמרו שמי שמחשב קיצים לא עלינו תיפח רוחו. כוונה שהנשמה שלו תדלוף החוצה מהגוף. ואף על פי כן, גדולי החכמים בהיסטוריה, איך שהוא בסוף חישבו קיצים. אין לשאלה שלך תשובה. איך הם עשו את זה? הם לא היו אמורים. הם בעצמם אמרו שמישהו, הרמב״ם בעצמו, אין, יש לך גדול יותר מהרמב״ם? הרמב״ם בעצמו אמר, תיפח רוחם של מחשבי הקיצים, והוא בעצמו חישב את הקץ. וכל הגדולים האחרים, רק אני אגיד לך מה הנקודה. גם שמחשבים את הקץ, יש דרך איך לעשות את זה. פירוש. אני למשל דיברתי הרבה בשנים האחרונות על משיח, על גוג ומגוג, על הגאולה. אבל לעולם... לא אמרתי תאריך, היום, מחר, עוד חודש, בתאריך כך וכך. זה שטות להגיד תאריך. אין לנו נביאים בדורנו, מי יכול להגיד תאריך? וגם גדולי ישראל שראו ברוח הקודש שבתאריך כך וכך אמור המשיח לבוא, בסופו של דבר אתה רואה שהקדוש ברוך הוא דחה את הקץ, שלא בא בסוף, אולי באמת היה צריך באותו יום לבוא. והקדוש ברוך הוא אמר, נחכה עוד שיהיו עוד קצת בעלי תשובה, ועוד, ועוד, ועוד.
עכשיו ביהוד שאל אותי מישהו, אומר לי, תראה, כל הזמן אומרים, מתי כבר יבוא משיח? עוד שנה ועוד שנה. למה הוא לא בא? אז אמרתי לו, אני אגיד לך למה הדבר דומה. עכשיו יש שדה קרב, חיילים תחת אש כבדה, שלחו הליקופטר גדול לאסוף את החיילים ולהוציא אותם משדה הקרב. יש שם 40 חיילים, 20 עלו על ההליקופטר, ה-20 האחרים הם עדיין איפשהו, אחד במערה, אחד בהר, וצועקים החיילים לטייס, נו, תברח! אומר, רגע, עוד 5 דקות, אולי נציל עוד אחד, אולי עוד חייל יגיע. והם צועקים, רבותיי, המטוס ממריא, איפה המסוק, איפה אתם? זה בדיוק מה שקורה כרגע. כשבחרו, העלה 1,000,000 בעלי תשובה ב-20-30 שנה האחרונות על המסוק. אבל כואב לו, מה עם כל האחרים? אז הוא עוזר לנו מאוד, נתן לנו דיסקים, נתן לנו אנשים טובים שתורמים, הפצנו 100,000 דיסקים, עכשיו מפיץ 1,000,000, יש עוד כל מיני ארגונים, אגודות, דברים, חוגי בית, רבנים של מקומיים, זאת אומרת, יש איזה סוג של מהפכה שהיא הולכת וגדלה. אם השם יעזור לי, אני אומר לכם, אנחנו עם 1,000,000 האלה נעשה ים של בעלי תשובה, ים, כי אני רואה מה יצא מה-100,000, תכפיל ב-10 מה שהיה. יהיה לך הרבה אלפים של חוזרים בתשובה חדשים. לא חבל שהמשיח כבר היה בא והם היו נשארים בחוץ? הרי כתוב הוא בא לציון גואל, לשווה פשע ביעקב, חביבי, הוא לא בא בשביל איציק משנקין עם הקוקו והבירה והסיגריה בשבת, משחק ששבש עם המתנדבת השוודית. לא בשבילו המשיח בא, עם כל הכבוד לו. אני מתפלל עליו שיזכה שהמשיח כן יבוא בשבילו. אבל כרגע, אם המשיח יבוא, תאמין לי שאיציק בעצמו יברח להתחבא בין הסלעים. מה אתה עושה שם, איציק? שמעתי שהמשיח בא וראיתי שהוא חרדי, זה לא בשבילי. שומעים? אז השקש בחור דוחה ודוחה ודוחה ודוחה. אבל תדע לך שרואים שזה עומד להיות. רואים כבר מריחים את זה בעולם. תראה, ערבים כבר משתלטים לך על כל העולם. כל מקום כובשים שדות נפט, כובשים בנקים. הדאש הזה, אתה יודע כמה מאות מיליוני דולרים נכנס להם? האיסיס הזה דאש, אתה לא מבין, זה לא יומן. צבא של אימפריה לא היה מצליח להגיע לכזה כוח כמו שהם הגיעו תוך שנה. זה לא נתפס בשכל. אתה יודע כמה מתוך הדאש חיים פה במדינה פה, במרחק הליכה מפה? פה ברמלה. אתה יודע את זה או לא? רמלה, לוד, חיפה, יפו. מה אתה חושב? זה שיש לו תעודה כחולה, זה הופך אותו לאוהב ישראל? הרבה מאוד, 150 ערביי ישראל נמצאים בסוריה, חלק כבר מתו. איך יודעים? ההורים שלהם הלשינו פה לשבק, אם יהיה איתה משהו, אל תבוא אלינו. הנה, אני התראתי. זה רק 150 משפחות ערביות שהתריעו שהבן שלהם יצטרף לדאש. זאת אומרת, שהוא יחזור לארץ, יעצרו אותו. ההורים שלו כבר מבינים, יהרסו לי את הבית. במקום שיהרסו לי את הבית עם ה-17 האחרים שיש לי פה, שיקחו אותו. הבנת? חוץ מזה, יש ביניהם כאלה שהם לא אוהבים את דאש, כי דאש הורג ערבים. מי הוא הורג עד עכשיו? בעיקר ערבים. אז הוא אומר, ערבי הורג ערבי, אז הוא, האבא שלו הוא בעד הערבי הנהרג, לא בעד הערבי ההורג. אפילו שזה בן שלו, הבנת? אבל חז וחלילה, מה יקרה מכל האחרים שנמצאים פה ועוד לא נסו לסוריה? אנחנו צריכים, איך אומרים, כל יום שעובר פה, אנחנו עוד פה, זה גם נס גדול. לכן, לגבי הגאולה, לא יודעים תאריך. וכל שאומרים, 10 בטבת, מחילה מכבודם, זה נגד כל הדעות וכל ההלכה, ואסור לעשות את זה. כי אחר כך שלא בא, נהיה אכזבה גדולה בעם, וחלישות הדעת, ואנשים יורדים. עוד שאלות. כן. שתי שאלות טובות. שאלה ראשונה הייתה, אלה שלא הולכים לבית מדרש ללמוד,
בעבודה שומעים דיסקים, הרצאות, שזה שיעורי תורה, הלכות, הרייג מצוות. האם נחשב להם לימוד תורה? אי אפשר להגיד שלא, ודאי, הם לומדים תורה. אבל עדיף תמיד ללכת וללמוד בישיבה, בבית מדרש, גם שזה חי וגם מספרים, וגם זה יותר ברור, כי אתה יכול לשאול ולהקשות, ודברים שלא הבנת אולי בדיסק, שם הם מלמדים יותר טוב. אבל בוודאי, אין שום ספק, שאם יש לך את הבחירה אם ללמוד תורה דרך דיסקים, או דרך כל מיני הרצאות מוקלטות, או לא ללמוד בכלל, אין שאלה בכלל, זה אין מה להשוות. שיעור אחד של הרב ששמתי, משפחה חשלמה, ברוך השם חזר בתשובה. ברוך השם, איזה יופי. אשרנו, מצוין, אשרנו כן ירבו. עכשיו לגבי השאלה השנייה, צריכים לדעת את זה. רפורמים קרתו את עצמם לגמרי מעם ישראל. ערבים ונוצרים שומרים יותר מצוות מהיהדות מאשר רפורמים. הערבי לא מחתן את אחמד עם מוחמד בעד כל סכום שבעולם. תלך לשייח ערבי, תגיד לו אחמד ומוחמד חברים רוצים להתחתן, תגיד לך לך מפה יא כלב. תבוא לרבי אייזיק ממנהטן עם הכיפה הקטנה והעצמה והחליפה הירוקה. yes, I want to marry my boyfriend. No problem, מזל טוב. כדת משה וישראל, עוד אומר. הבנת? אלה רומסים את השם, רומסים את התורה, אסור לדרוך בבתי כנסת שלהם, אפילו לתקן את החשמל. לדרוך בפנים אסור. שמעת? אבל מה? אם יש מקום רפורמי, מוסד, ויש להם אולם חתונות, לא במקום שהם מתפללים לשטויות שלהם, צדדי. לא, באולם. רגע, אם יש לה רפורמים, יש להם אולם חתונות. יש, באמריקה זה נהוג שיש להם אולם חתונות. ויהודי חרדי רוצה לעשות שם חתונה, אבל לא בתוך הבית כנסת שלהם, איפה שמתפללים לשטויות שלהם ומאפתים את התורה. אלא במקום הצדדי, זה מותר, לא מומלץ. אבל זה כבר כמו אולם רגיל שאתה הולך, והבעל הבית שם חילוני, מה ההבדל? הבנת? אבל בתוך המקום שמתפללים אסור לשים רגל, לא הם ולא הקונסרבטיבים. תדע לך דבר אחד, היום אתה רואה חילוני לא שומר מצווה אחת מהתורה, בשיטה, בדווקא, לא רוצה לשמוע על דת. ואתה רואה אחד שהוא רבי רפורמי. מי מהם הרבה יותר גרוע? הרבי רפורמי פי אלף יותר גרוע מהחילוני. אתה יודע למה? החילוני אומר לך, עזוב אותי, אני לא דתי, לא רוצה לשמוע מצוות, לא מעניין, לא מאמין, לא מעוניין, איש, איך הם אומרים, איש באמונתו יחיה, למרות שכתוב צדיק באמונתו, הם עשו סילוף קטן, שומעים? איש באמונתו יחיה, אבל החילוני לא בא אומר לך, אני רב, שמעת החילוני שקורא לעצמו הרב, איציק? יש. יש? ורמלה יש. כן? יש חילוני. לא, זה משהו אחר, זה סתם גאווה. לא, אבל אסור להגיד. לא, אל תדאג, אתה תחבר את החילוני הזה למכונת אמת, ותגיד לו, כבוד הרב איציק, אתה באמת מאמין שאתה רב? יגיד לו. אבל במכונת אמת הוא יגיד את האמת. אבל הרפורמי יגיד, of course. אני רבי. למדתי בכנסייה. כן, מה אתה חושב? אתה לא מבין, אתה יודע שהם מתחתנים עם כלבים? אתם ידעתם או לא? מתחתנים עם כלבים, עשו בר מצווה לכלב. אני בא מביא לבן אדם תפילין $500, כבוד הרב אין מה שיותר זול, זה כבד עליי. זה הרפורמי עשה בר מצווה לכלב שלו במנהטן, $30,000 קייטרינג, קנה לו תפילין ב-$2,000. שמעתם? שם לכלב תפילין, מזל טוב פאפי! חילול השם בכל העולם, כל העולם רואה איזה מפגרים היהודים האלה. עכשיו הם לא יודעים להבדיל בין יהודי כזה לבין יהודי אחר. תבין, אתה תשים את הרב קוק הצדיק פה ותשים את הפלגמת הבהמה הזאת פה, בשביל הגוי זה אותו דבר. Jew and Jew. לא יכול להבדיל את ההבדל, שזה הבדל משמיים לסוף הגלקסיות. הרב,
קשה לי לדעת את האחוז, אבל יש המון רפורמים. לא יודע בדיוק את הסטטיסטיקות, אבל יש גם הרבה אורתודוקסים, יש גם הרבה קונסרבטיבים לצערי. כן, שם למעלה. כן. כן. תאכל לחם. למה? והגית בו יומם ולילה, יומם זה בשעות הבוקר, זה יום, וקצת בלילה, ובאמצע תמכור אבטיחים בשוק הכרמל, או מחנה יהודה. אני אגיד לך מה, תשמעי טוב, לעבוד זה לא פשע. כתוב בכתובה שמתחתנים לזון, פרנס אותה וכו'. זאת, זה החובה של הגבר, לא של האישה, אבל סוף כל סוף זה שצריכים לעבוד זה כללה שהתכללנו, זה לא ברכה, זה עונש. אם אדם יכול להתחמק מהעונש, אני בצבא הייתי אלוף ההתחמקויות מהעונשים, אז אני כל הזמן הייתי, איך אומרים בארץ? מבריז. היו אומרים, מזרחי, בוא תבריש קצת את הפצצות, את הטילים, תמיד הייתי מוצא, איך אומרים, לברוח. זאת אומרת, אדם רוצה לברוח מכללה ומדברים שהוא לא מעוניין בהם, נכון? אם אדם לא יצויר שהוא יכול ללמוד תורה בלי לעבוד, אפילו שיהיה קשה ואולי הוא יעני וכו', אבל הוא יצליח לשרוד בלי לעבוד, לעומת זאת הוא יכול באמת לעבוד וגם להיות קצת עשיר אפילו, אבל זה יבוא על חשבון התורה. מה ההחלטה הנכונה? עונתה זה לא סותר, התלמידי ישיבה דואגים לעונה של האנשים שלהם, אל תדאגי. אין בזה סתירה. נכון שיש כאלה, את צודקת, בעצם הזכרת לי מעשה שהיה. היה אצלנו אחד, היום הוא גר פה בארץ, לא ראיתי בעולם יותר מחמישה אנשים שהם מתמידים כמוהו. לא עוזים את הספר. כל מצב הוא עם ספר, עם גמרה פתוחה. יום אחד אשתו אמרה, הם באו אליי לשבת, כשהוא כבר יצא למכונית, היא אמרה לי, תדבר איתו, כבר 10 ימים מאז שחזרתי מהמיק והוא לא נגע בי. לא יודעת מה קורה פה. מהר הלכתי, דיברתי איתו, אמרתי לו, מה קרה? יש בעיה עם אשתך? מה, היא התגנתה בעיניך? אתה לא אוהב אותה? מה קרה? אמר לי, לא, חס וחלילה, היא בסדר, היא צדיקה, 100%. היא עדיין, אתה, יש לך אליה משיכה כמו בהתחלה, כן, הכל טוב יפה. אמרתי לו, אז למה אתה מענה אותה? אז הוא פתאום מבין, אומר, לא, לא, זה חס וחלילה, זה לא בכוונה, אני מרוב שאני שקוע בתורה, אין לי תאווה יותר. אין לי לזה תאווה. אין, לא מתאווה. אמרתי לו, אין ברירה, אתה חייב קצת להוריד מהקדושה, כי הוא באמת אבל אחד של 20 שעות ביום, בלי שום דבר, רק זה. אמרתי לו, תוריד. למה יש עוד מחויבויות? אתה לא בן עזאי. הגמרא אמרה, מאז שנפטר בן עזאי, בטלו השקדנים. רק בן עזאי היה פטור מלהתחתן מאישה ולהביא ילדים. מאז ועד היום, 2000 שנה, כל מי ששקדן ענק, אפילו הגאון מווילנה, שלא עזב לדקת הספר בחיים שלו, וישן חצי שעה 3 פעמים ביום, זהו. שעה וחצי על כל 24 שעות, וכל שער הזמן למד בלי הפסקה, היה צריך אישה וילדים. אז אתה לא הגאון מווילנה, תרגיע. והחיים חזרו למסלולם. מי שלא רוצה, הוא לא יכול לחתום בכתובה. מה אתה חותם בכתובה? שתזון ותפרנס ותהיה זמין? זה סתם שקר, מה? אפשר לחתום על שקרים. אבל בוא נגיד שזה לא הבעיה שלנו כרגע. מי ש... רוצה ללמוד תורה, יש דרכים ללמוד תורה גם בלי לעבוד היום. נכון שזה קשה מאוד וחיים בעוני, ויש הרבה נשים צדקניות שהן עובדות קשה כדי שהבעלים שלהם ילמדו, אבל זה בחירה. הם דיברו על זה לפני החתונה. הם קבעו ביניהם, אני רוצה ללמוד כמה שנים אחרי שנתחתן, את יכולה לפרנס? ההורים יעזרו? אם כן, אז למה לא? אני בכלל לא מבין את ההורים האלה שיש להם כסף, למה הם מתעקשים שהילדים שלהם ילכו לעבוד ולפתח קריירה? אם יש לך מיליונים של דולרים, תשתמש בזה כדי לעזור לילדים שלך. יש דבר יותר כיף מזה? לא. שיעבוד בעצמו.
שירוויח. מה זה השטויות האלה? סתם, הכל גאווה צרוכה. ויש כאלה ילדים הפוך. אני לא אקח מאבא שלי כסף, אני אעשה בכוחות עצמי. 10 שנים הוא סובל עד שהוא בסוף בא, אומר, אבא, אני בחובות של 300,000 דולר. רגע, אז עכשיו מה קורה? למה אתה לא רוצה לקחת מאבא שלך כסף? כי זה סתם גאווה סרוחה. אתה לא נעים לך לקחת. מה, אני אוכל חינם? מה אתה דואג? מה? תלמד תורה, מה אתה עכשיו הולך לבזבז את הזמן שלך? רץ, תל אביב, בחורות לא צנועות, אנשים שקרים, מקללים, מסכי טלוויזיה עם כל מיני תועבה. אם יש דרך לברוח מהעבודה, אין מצווה יותר גדולה מזה. כי זה לא מה שהיה פעם בזמן הרמב״ם, שהיית יוצא לשוק, כולם מכוסים מכף רגל ועד ראש, אפילו הערבים. היום לצאת לרחוב זה פיקוח נפש. לכן אם יש דרך לשרוד בלי לעבוד, חובה. אם אין מה, אז אל תיפול על הציבור לנדבות, גם זה לא טוב. אם אין לך דרך איך לשרוד, לך תעבוד, תמצא עבודה כשרה, תתפרנס בדוחק וזהו. העיקר העולם הבא, העולם הזה כערף עין, עוד לפני שהתחיל נגמר. אנחנו כבר גמרנו את העולם הזה, רק אנחנו עוד לא יודעים. אתה יודע מה זה ערף עין? מצמוץ ונגמר. המצמוץ הזה נגמר ברגע. עוד שאלות לפני שנסיים. שם, כן. וואה, גם זה היה בהשגחה. ברוך השם, בת בקרוב, נו, נו, נו. שלכם. היא לקחה את כל הקופה, אל תדאגי. רבי עקיבא אמר, כל מה שלמדנו, הכל שלה. כן. כן. לא, אין בעיה, בבקשה. אנחנו מצפים לבן רביעי. כן. רגע, מתי זה צפוי? אולי אני אהיה בארץ, נראה מתי. טוב, נסדר שאני אבוא לארץ. כבר נתתם לי סיבה. בעזרת השם. אבל באמת, אנחנו מוכנים להשתתף בהוצאות. לא לדאוג, אנחנו באים במילא לתת דרשות. נקווה. הבית פתוח. תודה רבה, תודה. מי זה בעלך פה? מי זה שירוויח פה? שורה ראשונה. זה שורה רביעית זה. בסדר. תודה רבה, שיהיה במזל ולידה קלה. אשריכם. נו, עוד שאלות לפני שמסיימים? כן, שם. אמרת חותם ומחתים. כן. איך עושים תשובה על דבר כזה? שאלה בעייתית. איך מעינה כבר עשה פעם? איך הוא יוצא מזה? תראה, כתוב בגמרא, כל המחתית הרבים אין מספיקים בידו לעשות תשובה. המציאות מראה הפוך. יש מחתיאה רבים גדולים מאוד, שחקני קולנוע, שחקני כדורגל, דוגמניות, שנהפכו למזכה רבים גדולים מאוד. זו עובדה, אי אפשר להכחיש את זה. יש כל מיני די-ג'יי שהיו עושים מסיבות מעורבות, פתאום חזרו בתשובה. יש זמרים חילוניים שהפכו לזמרים דתיים. הפסיקו להחתית הרבים. אבל מה עם כל הנזקים שהם עשו בעולם? הגמרא אומרת, במציאות אין מספיקין. מה זה הלשון הזאת, אין מספיקין? לא כתוב לא יכול לחזור בתשובה. אם היה כתוב חס ושלום, כל המחתית הרבים אינו זכאי לשוב בתשובה, או אינו יכול לשוב בתשובה, איך אומרים, הלך עלינו. זה לא מה שכתוב. מה כן כתוב? אין מספיקין. מה פירוש? הזכויות שלו מאז שהוא חזר בתשובה, עד עכשיו היה שם רק בצד של העבירות.
מאז ועד היום הוא שם גם בצד של המצוות עכשיו יותר, אבל המשקל של הצד של העבירות זה 100 טון של עבירות, ועכשיו הוא חזר בתשובה לפני שנה, שם 20 גרם מצוות, עוד 20 גרם, עוד קילו, עוד 4 קילו, יש 100 טון ו-4 קילו. כי איך נהיה לו 100 טון? כי עכשיו 100 חילונים שהוא הכתיא אותם, 100 חילונים ממשיכים לעשות עבירות ומוסיפים לצד של העבירות כל יום, והוא בתור יחיד מוסיף קילו והם מוסיפים 100 קילו כל יום. אז יש לי עצה בשבילך, שמע טוב. כתוב תרח, אבא של אברהם אבינו חזר בתשובה. למה הוא חזר בתשובה? חשב אחור ריחם על אברהם אבינו, שזה אחד מגדולי האנשים של באנושות, שהוא יהיה בגן עדן ואבא שלו יהיה בגיהנום, לא מכובד. חשב אחור זיכה אותו לחזור בתשובה את תרח בסוף ימיו. מצד שני כתוב איוב, זה גלגול של תרח. איוב סבל איסורי מוות, אין יותר איסורים ממנו, אין. אז מה, אם תרח חזר בתשובה, למה הוא חזר בי כאלה איסורים? התשובה היא, בגלל שמהיום שהוא חזר בתשובה, לא הספיקו לו המצוות שלו כדי לחפר על זה שהוא היה מחטיא הרבים. הרי הוא מחר אלילים, הוא החטיא את ההרגויים, מחר להם פסלים. היה צריך לחזור ולקבל איסורי איוב כדי למחוק את כל ההשפעה והעבירות שהוא עשה. אז עכשיו שמע טוב, אז אני לא כל כך ניחמתי אותך, כי אתה לא רוצה עכשיו לעבור את מה שאיוב עבר, גם לא אחוז מזה, אבל יש בשורה טובה. מי שהיה מחטיא הרבים ונהפך למזכה הרבים, עכשיו המשקל בצד החיובי גודל הרבה יותר מהר. יש לו 10 בעלי תשובה, 20, 50, 100, תשאל אותי, אבל אני לא יודע לדבר עם אנשים להחזיר אותם בתשובה. אני עושה מצוות, אבל אני לא יודע עכשיו לתפוס בן אדם, חילוני, כופר, לשנות אותו שעכשיו יהפך לחרדי. לא, אתה לא צריך. תהיה שותף שלי, של הרב זמיר, של כל גדולי מזכי הרבים בעולם. תהיה איתם שותף, מעשרות במילא צריכים לתת. הנה אנחנו מפיצים עכשיו 1,000,000 דיסקים, תשקיעו בזה. יחזרו 20 איש מהכסף שלך בתשובה, נהיה את המלך. כל שנייה 20 מצוות לחשבון, 50, 700, 1,000, אם אחד מהם ייכנס לישיבה בכלל אתה מלך. בתוך זמן קצר הם יכריעו את הכף לכף זכות. ככה זה עובד. אותו דבר, אישה שעשתה הפלות לא עלינו, שזה רצח גמור, היא לא יכולה להחזיר את התינוק לעולם. יש רק דרך אחת לתקן, חוץ מהתשובה עצמה כמובן. תמנעי מאחרות שרוצות לעשות הפלה לעשות, ואז התינוק שאת צריך להירצח, החזרת לקדוש ברוך הוא את הנשמה. לקחת אחד או שניים, החזרת 4. היה מעשה בירושלים, נהג אוטובוס חילוני, נוסע בקו של חרדים, הוא מגיע לאחד השכונות, רצה ילדה קטנה לכביש, הנהג פגע בה, הרג אותה במקום. וגודל הטרגדיה, אימא של הילדה יושבת ליד הנהג שורה ראשונה ורואה את זה מול העיניים. תאר לך איזה אסון. הנהג קיבל שיתוק, אלם, התעורר, מתעלף, בוכה, צועק. נורא והיום. אז האימא אומרת לו, בסוף אחרי שהוא נרגע, לקח את הנשמה, תחזיר נשמה. אז הוא אמר לה, איך אני אחזיר? אז הוא הייתי מוכן למות במקומה, רק מהמחשבה. אומר, לא, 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 לא זה מה שהתכוונתי, תהרוג את עצמך, לא. תחזור בתשובה, זו הייתה ילדה צדיקה ממשפחה חרדית. תחזור בתשובה, תחזיר נשמה לקדוש ברוך הוא, איבד עכשיו ילדה, בת שלו כשרה הוא איבד, תחזיר נשמה. איך? תחזור בתשובה. אני מסכים, במקום, בטח שאני מסכים. חזר בתשובה, קיים. מהרגע שהוא חזר בתשובה, קודם כל פיתרו אותו מהחברת אוטובוסים. אין לו שידוך, כי כולם שומעים שהוא דרס ילדה וזה, אנשים פוחדים, אתה יודע, יש להם סטיגמות. בקיצור, המסכן הזה כמה שנים סובל. הביאו אותו לחכם בן ציון אבא שאול זצל. אמר לו, צל הגלות. גלות מחפר את האבונות. כל שבוע תעבור מקום, אל תשאר במקום אחד יותר משבוע. תשען פה, אחרי שבוע תעבור למקום אחר, עוד מקום, עוד מקום. יום אחד,
שמשמיים יחליטו שנגמר הגלות שלך, יציעו לך אישה כשרה, תראה מה זה רוח הקודש היה לו. הוא לא ישלח אותו סתם להרוס לו את החיים, אם לא ראה את זה בחוש, ברוח הקודש. יום אחד יציעו לך אישה ויהיה זיווג מתאים, תבוא, תתחתן, תקים משפחה ונגמרה הגלות שלך ויחופר לך אבון. שזה לא אבון, זה בלי כוונה בכלל. וככה היה, כמה שנים הוא סבל עד שהציעו לו בחורה והוא התחתן וזה. שומע מה זה? אז הנה לך דוגמה איך אפשר אפילו שהורגים בן אדם להחזיר כביכול. על ידי שהנה עכשיו היינו בברית לפני כמה שעות ובא לשם איזה אדם אחד עם הטלפון שלו, הראה לי תינוק פנים של מלאך. והיה שם הקלידן עדי לאון של אייל גולן. ישב שם איתנו את השולחן. מה? גם ליאונר כיסא היה שם היום, נכון? הצטלמנו קצת, שמנו בפייסבוק תמונות, הם יכולים לראות שם. אז אמר לי אותו אחד שבא, אומר לי, זה צדיק, מצביע על, על עדי לאון. באמת, בן אדם, רואים עליו שבן אדם עם פוטנציאל עצום. אמר לי, זה, אתה רואה את התינוק הזה? מראה לי תינוק, פנים של מלאך. לא סתם תינוק חמוד. מסתכל בתינוק. אומר לי, האישה הזאת יעבדה לרצוח אותו. הפלה לעשות. התחננתי אליה לא להפיל את הילד, לא עזר. אבל עם העריצה הגדולה שלו, של המוסיקאי, אמרתי לה, אם אני אשיג לך אותו שהוא ידבר איתך בטלפון, את תסכימי לדבר איתו? הוא שכנע אותה לא לעשות את ההפלה. והתינוק הזה נולד בעולם. איך לא נתרגש, תגידו לי אתם. ככה עכשיו, לפני כמה שעות בברית. הנה, זה דוגמה. עכשיו, אם אישה דוגמה חלילה הפילה והיא שכנעה אחרת לא להפיל, הנה, היא חיפרה על זה באיזושהי צורה. כמובן שאי אפשר להקים את התינוק מהקבר, מי שכבר עשו לו מסכן, אבל לפחות מצילים נשמה יהודית אחרת. יש דרך לעשות תשובה טובה, זה להשתתף בזיכוי הרבים. כמה שיותר דיסקים ודברים ולהשקיע בהחזרה בתשובה, אין השקעה יותר טובה מזה. כמה שיותר יהודים יחזרו את המלך, לא תשקיע, אתה תלוי רק בעצמך. אתה רוצה להיות תלוי רק בעצמך? רוב הסיכויים שלא תצליח להטות את הקערה על פיה. במיוחד אם היית מחטיא רבים. תיתן לאחרים לעבוד בשבילך. שומעים? תן לאחרים לעבוד בשבילך. מה אתה רץ עושה הכל לבד? תחלק לאחרים. הם יחזרו בתשובה, הם ימלאו לך את החשבון במצוות. אתה מרוויח על כל אחד ואחד שהחזרת, מה אתה דואג? כל מי שמעוניין לעזור למבצע מיליון דיסקים שעומד להיות פה תוך פחות מחודשיים, נא לטלפן לשחר שמי, הטלפון שלו 054-842. רגע, אני אחזור על זה, 054-842-0242. אפשר לקחת בעצמכם את הדיסקים ולחלק, אם אין לכם את הזמן, אפשר, רק שנייה, אם אין לכם זמן, אז אפשר שהוא כבר יהיה, יש לו מתנדבים והם יחלקו. המספר שלו 054-842-0242, שחר שמאי. יש כאן דוכן פה בחוץ, גם כן דיסקים למי שמעוניין. סליחה? הרב, נסכם, לפני שאני קורא לאופיר, הרב איתן, ברוך השם, יש לי אני את הזכות לארח אותו עכשיו בינתיים בכמה הרצאות שעשיתי פה בארץ. אני תמיד משתדל להסתכל כמה צעדים קדימה. שאני רואה דבר שיש לו פוטנציאל להיות דבר גדול, אני מיד משקיע בו מאמץ. אפילו שבמקרה הזה אין פה כמעט שום מאמץ, אבל אני רואה בן אדם שיש לו מתנה משמיים, יושר, יראת שמיים, ניקיון, אהבת ישראל, גאונות בתורה וכזה צעיר שעתידו לפניו. אז אני מבין שהאדם הזה יכול להחזיר מיליון אנשים בתשובה. וזה דברי אמת, לא בלוף, פוליטיקאי אומר מה שרוצים לשמוע, אמיתי, בלי חוכמות. גם ידע, גם אמת, גם צדיקות, גם נאה, גם נאה דורש, גם נאה מקיים. זה העתיד שלנו, אנחנו צריכים כמה כאלה. יש כמה, ברוך השם עכשיו, שהם כוחות עולים בעולם התורה. אם לא יהיה לנו אותם, מי ימשיך? בסוף, חלילה, חצי מהעם יישארו עבודים. לכן, הוא גר כאן ממש כמה דקות, בלוד.
כמה זמן נסיעה מכאן ללוד? 7-10 דקות. בבקשה נא לפנות אליו. קודם כל יש שיעורים שלו גם כן אונליין באינטרנט. כאן ברמלה הוא מדבר, וגם בלוד, וגם להביא עוד אנשים. חייבים את המוסר הזה, חייבים. חייבים, בעזרת השם, אני מקווה שכל ביקור יהיה פי 100 ופי 100, ועד שבעזרת השם אני אבקש ממך להריח אותי, בעזרת השם. אני מקווה שנגיע לזה מהר, אבל בעזרת השם, כל אחד חייב לדחוף אחרים גם. לא רק, בסדר, אני נהנה מערב איתן, אני נהנה מערב מזרח. מה עם אחרים? בוא לשיעור תורה, בוא. יש כאן 5 דקות, 10 דקות, הנה פה ברמלה. אופיר הוא איש קשר, אפשר לפנות אליו, הוא ברוך השם רב פעלים. אני רוצה להזמין אותו, ביקש ממני לומר כמה מילים, הוא אומר שזה הפתעה, אני לא יודע מה זה. בוא בבקשה, תגיד לנו על מה מדובר. בבקשה. טוב, ערב טוב לכולם, אני קצת הרבה מתרגש כמובן, לעמוד ככה על במה עם שתי ענקים. ברוך השם, כולם בואו לשמוע את הרב אסף מזרחי, אנחנו מצטערים שלא יגיע את איציק ואת הם יגיעו, אל תדאג. ככה, אנחנו חשבנו על דרך קושי להכיר לך הכרת הטוב, כי שמענו בהרבה דרשות שלך שנכון, ההורים הביאו אותנו לעולם הזה, אבל הרב לוקח אותך לעולם הבא. והעולם הבא הוא לנצח נצחים. וחשבנו על דרך איך להכיר לך תודה, ואמרנו, כל מה שנעשה, אתה בעצם תיכעס עלינו, כי תגיד חבל על הכסף, תעשו דיסקי. אני כבר עכשיו אומר לך. רגע. אז אמרנו, מה נעשה משהו קטן, קטן, שככה אנחנו נרוץ בין הטיפות ולא ניפגע. אז ככה, חברה מאוד טובה שלנו, שמפעילה את האתר בפייסבוק של הרב יוסף מזרחי, היא מפרסמת המון, ויש לה את האתר צנות זה מלכות וכו', היא החליטה ככה לעשות איזה מתנה, אז איפה אוריאן? בואי. וואו. מה זה, הכל בשבילי? זה, זה הולך גם לאינטרנט. אם אתה מצליח לתפוס את זה, וואו, וואו, וואו. לוי, here, come closer. עכשיו אנחנו חשוב לנו גם שתראו את התמונה. וואי, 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 וואי. לוי, קו. זה ברור, המינימום שככה... לא יאומן, עכשיו חבל אבל לחתוך את זה. מה הכי הגע אליך ממש, זה הכרת הטוב? אתה יכול להזמין את הסונים שלי, יש להם הזדמנות לחתוך אותי לחתיכות. וככה שיהיה לך בכיף, באהבה. תודה רבה, חזק וברור, אבל בוא נחלק כאן לכולם, לא? תודה רבה, לילה טוב וכל טוב.